אוקיי, מתחילים בעוד 3, 2, 1, אקשן. רק שאין לנו אלון. I cast nuclear deterrent. מה? I'm casting nuclear deterrent. Nuclear deterrent. או, זה לחש חדש. פעם החוצים לסורסרים מעניינים. טוב. קיצר, אנחנו צריכים למצוא 2 כאלה. אוקיי, זה מעניין. למה אתה לגנדרי אייטם או משהו כזה? אלון? כן. יש לך מסכה על הפנים. כן, אני עובד. לא עובד באמת, אני סתם. הוא אמר שעושים לו תיקונים בבית. כן, יש שפוצים פה תיקונים בבית, אז אני גם אחראי על חלק מהדברים, אז מדי פעם... בינתיים אנחנו נצחק עליך. אני לא יודע איך נדבר חי עם אנשים. האמת שזו אופנה בימינו, מסכת צוואר. אני פשוט לפי, אתה יודע, אני כזה, אני לפי תו האופנה. ממש. ועוד סגול, זה צבע נועז. זהו, הוא בן אדם שלא מפחד להראות את הגבריות. הם הוסיפו אייטם שתאהב מאוד על ג'ני. חפץ וסורסר, כשאתה מטיל לחש עם מטה מג'יק, אתה מגלגל אוטומטית בוויילד מג'יק. וואו, זה נשמע ויילד. זה נשמע ג'ני. זה כאילו מישהו רשם ג'ני. ממש. בוא נוסיף עוד כאוס וטירוף. טוב. אוקיי. אז כולם מוכנים? כן. מי שלא מוכן שירים את היד? אוקיי, מעולה, אפשר להתחיל. בדיוק, יאללה. כן, אתה בסדר? או שצריכים עוד רגע? כן, אפשר להתחיל. אני לא אגיד מה יש לי. זה בסדר? מה? לא, לא, הכל בסדר, זה יואל. אנחנו בשידור? כן. אז אי אפשר כבר להגיד על מה שיש לי. אחר כך, אחר כך. אוקיי, אתה יכול לשלוח בדיסקורד, זה רק אנחנו רואים. כן, כן. אוקיי. או, עכשיו אני יודע את הסוד. בתחיל לסוד. וואו, אתם לא מבינים מה הוא כתב כאן. מי רוצה להגיד לנו מה קרה פעם קודמת? הברברי נשרפה. ג'יין ספיידר. כן, רגע, לפני הג'יין ספיידר אני זוכר שחזרנו למבוך. המייד מיד התרגז עלינו, אמר You shall never work in this town again. והוא אמר In this level again. In this level again, יותר נכון, כן. והוא לא רוצה יותר שנבקר באזור שלו, אבל הוא כן עמד בהסכם שלו והוא נתן לנו לרדת למטה. ירדנו למטה, נתקלנו בפסל מדבר שמישהי שאומרת כזה, אוי, אני רוצה לדבר עם אהובי, שמישהו יגע בי ואני שגיע אותו לאהובי. כן, כן. אם היה לי את המחברת שלי, הייתי אומר את השם שלו, אבל אין לי את המחברת שלי. אז אנחנו לא נדע מה השם שלו. למה אין לך את המחברת? היא באזור עם התיקונים, יש שם מלא עכשיו... רבלס? רבל. אתה לא יכול פשוט להגיד, תביאו לי רגע את המחברת? בכל מקרה, השם שלו לא משנה, ערן, השם שלו לא משנה. זה לא היה סארי אנדרטה? אז אני אלך לקחת אותה. טוב. זה היה סארי אנדרטה, לא? או שזה שם אחר? מה? קיצר, ושיר אמרה, אני רוצה, אני ניסתה לחקור את האבן הזאת עד למוות, אבל האבן סירבה להגיד כל פרט מידע חיוני. ואז אמרנו לה, שיר, עזבי את זה, אנחנו פשוט נמשיך את הקומה, ואחר כך נתעסק עם הפסל הזה שזה כנראה מלכודת נוראית שהולכת להרוג אותנו. אלה, אני לא רואה אותך ברול 20. אף אחד לא רואה אותה, היא בקושי ממצמצת. אתם קראו לו קנית. כן, עכשיו אתם שומעים. אוקיי, עכשיו אני רואה, כן. השאלה היא כזאת, עקב... פרק אחרון בדיסקאברי, אם נמצמץ מהלילה, יתיעלם? לא, לא, המלאכים האלה מאבן, מדוקטור רו. כן, אסור לך למצמץ. אוקיי. אוקיי. חזרה לענייננו. אחרי שסיימתי עם הפסל? נכנסנו לחדר, ראינו מלא גולגלות, ובצד השני, צל של עכביש. זהו, מה שאתם רואים עכשיו, זה קיירו פתח את הדלת, ולכל מי שאינו קיירו, מה שהוא רואה מפניו זה שהחדר הזה יש לו רצפה לבדבנה צהובה כזאת, מציבה, מוזיקה, למה אין לי מוזיקה? קצת מציבה,
ויש בה, יש לה מרקם מוזר, לפי מה שאתם יכולים לראות, אבל כשקורא מסתכל למטה, הוא כמובן לא דורך על זה, אבל הוא רואה שכל הרצפה עשויה מעצמות וגולגלות. ואתם רואים בהמשך, פחות אני חושב שקאי רואה בהמשך, למה לחסתי על הכפתור הזה? הוא רואה בהמשך שצריך לזרוק אינישטיב. אתה רואה חדר נוסף עם עריכים קצת צדוקים ויש דלת בקצה, ואתה רואה כמה פסלים. הפסלים נראים לך... אוקיי. אוקיי. איך עכשיו? עכשיו אני רואה חשיכה. אז יש שם כמה פסלים. תעשי זום אאוט. מירקוז. אתם רואים כמה פסלים, והם נראים, לפי מה שאתם רואים, כמו דמויי אדם כלשהם. אני מניח שצריכו להתקרב יותר כדי להבחין בפרטים. מה אתם עושים? רגע, יש צל של הכביש, אבל אין הכביש. כן, אתם רואים... בוא נגיד שזה צל. אוקיי. אני פשוט מסתכל, ובמחשבה אני אומר להם, בחדר הזה יש רצפה עם גולגלות ועצמות, ובחדר הבא אני רואה צל של הכביש, כנראה כביש מחכה למעלה לקפוץ עלינו. אוקיי, אז אני יכול ליצור רצפה שאנחנו יכולים לעבור עליה ואז לא לדרוך על הגולגלות. כדי לא להשמיע רעש, אני מניח. כן. אני פשוט עף עם המטאטא, אני לא אכפת, אבל אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. זה אפשרות. כולנו יכולים נראה לי לעוף על מטאטים ולהגיע לזה. השאלה היא אם מישהו רוצה לבדוק קודם ואז כאילו הם יצטרכו לעבור את הגולגלות האלה בשביל להגיע אלינו. רגע. מה עם ה... אחד אחד, מה? מישהו יכול לראות אם יש שם דראו ולחפש רעל? כן, את יכולה להתקדם, שיר. לא, אם יש לך חיפוש רעל, מישהו מאיתנו יש? דין דיביון ממש מסרב לתפלך לשתף פעולה. זה טיפה למעלה בצ'אט. לא, הוא כאילו אומר בקאפ או משהו. אני צריך לדעת את דבר אחד שהוא מהותי בשבילי לפני שאני מתחיל את הרולפליי והכל. מולטוסטון. אוקיי. איך שאני רואה את זה, אני... אוקיי. מה שהגעתי למסקנה שלי זה שאני מסכים עם הפרשנות של אלם ועם הפרשנות של ג'רמי קרופורד, ש... תכף כנראה כתב את זה, שהדבר שצריך לגעת בו, מה שהטאץ' אומר, זה הקיר שבו אתה נוגע כדי להפוך את זה, ולהיכנס פנימה. עכשיו, אין לי שום בעיה, מבחינתי זה עדיין שימושי כלחש של, של לעשות מערב, כי אתה יכולים להפוך מסדרון ריק למסדרון עם 8 אנשים בו. בשנייה. ו... אלא אם כן אתה מכין מערב. אבל אתה עושה את זה 80 דקות לפני, אתה מכניס את שרה. כן. ומעבר לזה... ומעבר לזה... רגע, ומעבר לזה... אני לא מרגיש יותר מדי רע עם נרף כזה בגלל שאתה דרואיד ואתה יכול פשוט להחליף את זה מתי שבא לך. מצד שני... לא ממש ראיתי... הביוס מטורף של הלחש הזה, במשחק הזה. אז אני חושב שכרגע אני אגיד, תמשיך להשתמש בו כרגיל, אבל אני שומר לעצמי את הזכות to nerf it if it is abused. When and where I choose. Sometimes the law of magic change. Anyway, אנחנו עדיף לנו לנסות למשוך אותם למסדרון, אז כאילו... אז שאני אלך לשם ואני אשתגר חזרה? או אם אתם רוצים אני יכול לעוף לשם להטיל כדורי של הכביש ולחזור. אם אתה רוצה, יש לי טיעון נגד זה. יש לך טיעון נגד הכביש. כן, אלה? יש לי תחושה רעה לגבי הפסלים. הם יותר מדי נראים כמו אנשים, ואתה יודע, פגשתי מפלצות בעבר שמספיק שאתה מתקל עליהן ואתה נהיה אבן. כאילו סתם ככה להיכנס והי מפלצות זה לא נראה לי דבר חכם.
רגע, מי אמר לך שאנחנו אנשים חכמים? בגוש של חושך. או אפור. קיירו, אתה יכול לא לגוע... אוקיי, כל הלייטינג שלי נדפק בגלל שעברתי למטרים. זה מצחיק קצת. זה מפריע לכם שזה מטרים? כאילו, אתה מבין שכאילו שנתיים, שלוש, אתה מתרגל למשהו, ואתה שוכן את הסוויץ' ואתה כזה, רגע. אם הספר היה כתוב במטרים, אז בכיף להשתמש במטרים. כן, זה קשה שהכל נמצא אחת. הבעיה בין פיט למטרים זה שהוא 33 סנטים, אז צריך לחשוב. לא, לא, זה ממש, אוקיי, אני לא חשבתי על זה של איזה חשבון צריך לעשות. אתה לוקח את המספר ומחלק בשלוש מגיע למטה. זה מה שאני עושה. תקשיב, יש משחקים אחרים שכתבו אותם גם במטרים, גם בפיט. פה זה לא, בוא נשתמש בפיט ודי. לא, בסדר. אני כן בעד, אוקיי, אם את דואגת לגבי האנשים קיירו, אתה יכול לא לפגוע באנשים, נכון? אתה לא חייב לפגוע באנשים עם זה. אתה יכול לכוון את זה. לכוון את מה? את הפיירבול. ככה שאתה לא תפגע בפסלים. אמת, אוקיי, אמת עכשיו שאני חושב על זה, אולי פיירבול זה לא הרעיון הכי טוב. פיירבול הוא לא פתרון? אני שולף חרב, מי אתה? ואיפה קיירו? לא, זה שקיירו לומד שלפעמים מצליח להרוג את כולם זה דבר טוב. זה דבר נהדר, אבל זה מחשיד, אתה מסתום הייתי, לא שיר? אברוס, תחזיר את הנשק שלך, תפסיק להיות קטיל. אני נכנסת בין שניכם, אולי נדבר על זה לשלוף נשקים על... והנשקים מעליה, כאילו. היא לא מונעת שום דבר. אולי אני אטיל wall of light, ככה זה גם יעזור לכם, אלה שמתקשים עם לראות בחושך, וגם זה יכול לתקוף. אוקיי, אפשרות מעניינת. איפה אתה חושב להתיד? אני אוהבת לשבת בתור... אני חושב שזה הופך לאבן. לא אמרנו שמדוזה ובאסל צריך להסתכל עליהם, אז הם יכולים לראות דרך נשיכה קסומה? אני לא יכול לראות. ואני לא חושב... אני לא יודע אם דידתנו גם יכולה לראות. אבל... אז מה... אבל מה ההבדל בשבילכם בין לעצום עיניים לבין לא להיש... לבין להיות בחשיכה קסומה? לכולם פה יש דארק ויז'ן. האמת שכן. כן, לא. מג'יקל דארק. לא למג'יקל. אבל אין כאן מג'יקל. כן. היא אומרת אם מישהו פט מישהו לאבנים וזה כי אז אין עיניים שרואות. זה נכון, אין הבדל מבחינתי בקטע הזה, הקטע שאני יותר מוגבל מבחינת קסמים. אבל אני יכול להתנדב. בוא נעשה את הפחית הראשונה שלי, שאני נכנסת לבפנים, מדגדגת את הטובי שמשתגרת לפה. את לא חייבת להשתגר, אני חושבת שאפילו בצדדת מספיק להגיע. אני לא חושבת שללכת לציק לעכביש ענק, that's the smartest thing to do. אנחנו צריכים להפור את העכביש עד כאן. מה אם אני אדיר אותי בבשר משומר, אולי הוא יהיה חבר שלי? לא. שיר, אני די בטוח שאם תהיה לו אפשרות הוא יגיד לא בעניין. עם כל הכבוד. אבל זה צלוק לי בפרוש. האמת היא שהתוכנית של שיר נשמעת לי הכי בסדר. היא הכי יכולה לצאת במהירות, ואנחנו נורא טובים אם נמשוך אותם למסדרון, לנו יהיה את היתרון. מה שראים אם יקיף אותם. האמת היא אבל כשאני חושב על זה, תראו, אני יכול אולי להתגנב ולהגיב לפני שהוא מגיב, וגם אם אני אשים את ה-wall of light שלי מקדימה, נגיד בצורה הזאת, הוא יכול להסתיר אתכם, כי הוא חוסם שדה ראייה. שלח את wall of light. מי שכאן לא יכול לראות. שלח את wall of light. צריך לראות את מי בשביל שנהפוך לב. אתה רוצה שאני אשלח את wall of light? כן, שלח את wall of light, בוא נראה אותו. אוקיי. wall of light, display. אני רוצה אבל גם לפני זה לבדוק עם מלודי את הדרך. שלחי את מלודי. אבל זה יכול להרוס את זה. אתה יכול להביא לי שנייה ויז'ן על מלודי כשיר מתרכזת בה? אני אראה. זה יכול להרוס את אלמנט ההפתעה אם הוא יצור לשים לב למלודי.
אמרנו היא 30-60, נכון? היא לא, זה כתוב פה האמת. היא 30-60. לא, רק 60, אוקיי. בלי... כן, אוקיי. שנייה, אני יורד. אז תמשיכו לדבר. אני כמה דקות חוזר. טוב, מעולה. עכשיו ששירתך, אני מתגנב קדימה. אוקיי. אתה עוד מי שרוצה להיות הראשון? סבבה. אחר כך אל תתלונן שאנחנו לא... שאתה הראשון. יש לי... כן. היא באה ולוקחת... שנראה כמו גולגולת אחת מהרצפה שם, כאילו מהכניסה מרימה גולגולת אחת. מה את עושה? זה ישמיע הרבה רעש. בשבילה זה כן? היא תופסת עם האצבע, בגולגולת עם האצבע השנייה את הלסת וכזה. לי זה לא בדיוק עבד להיכנס לפה. אני מתחיל להתגנב, טוב, אני מתחיל להתגנב קדימה למת אתם, מנסה לעוף כמה שיותר בשקט כזה מעל הגולגלות כזה, אתה יודע, רגע, מינה תופסת את הזנב של המת אתם ומתחילה לגרר, כי זה עדיין מצחיק. אולי? מה את מתכנת לעשות? מה את רוצה? נו, אז תני רעיון. דטקט פויזן. יופי, אז אתה עשי דטקט פויזן, שאלנו את זה כבר. כן, אבל אני צריכה 10 דקות, כי אם לא... נותנים לכם 10 דקות. טוב, נחכה פה 10 דקות, בוא נראה אם הצל יזו. כולם מסתכלים עכשיו על מידנט ומחכים. לא, אני מסתכל לכיוון המסדרון, ואני מציע לך להסתכל לכיוון השני. אני מסתכל, כן, לכיוון העכביש, כן. ערן? כן. יש אישור לייצור הזה? איזה אישור? שלחתי לך בפרטי. אתה... אוי, הדבר הזה אמרנו שהוא מוגזם, לא? לא, מה הפיץ אמרת לי לא לקחת? מה הפיץ? הוא אמר לך לא לקחת? אמרת לי מה הפיטים לא לקחת, לא גרגולים. הוא אומר, עכשיו צריך לעשות את ההחלטה בשידור חי. ככה ערן עושה את ההחלטות בשידור חי. כן, אם לוקחים את המאפיטים החוצה, הרבה לא נשאר בין 0 ל-5. מה ערן יחליט? זאת ועוד אחרי ה... מכירים את זה שאתם עושים. שמע, אני אשמח לפלייסמנט, אבל גם את זה אני רואה. רגע, מה ה-PC צ'לנג'ר שיש לנו? 2? באמת? באמת? אין מצב, הוא הרבה יותר מדי חזק. זה משהו, הוא סייר 2. טוב, נתונים שלא כאלה גדול, לא כאלה נוראים. אם זה כתוב, זה כתוב. אתה יודע מה? סבבה, נריב על זה אחר כך. אוקיי, מטיל אחרי 10 דקות פויזן. פויזן? זה אומר שאני צריך עכשיו למצוא לך פור-ארם גרגויל, אוקיי? יש לנו... יש לנו גרגויל. טוב, אז התוכנית היא, אתה זורק וול אוף לייט ומפציצים אותם עד המוות. נהדר, אני אוהב את התוכנית הזאת. כן, פרטי מאץ'. אוקיי. מי אתה עושה והופכת לגרגויל. הבעיה היחידה בוול אוף לייט זה שהוא יחסום את הראייה שלכם אליהם, אבל הוא גם חוסם את הראייה הפוך. אז מה שאני מציע זה אולי שנגיע לאזור הזה, שאחרי החדר, הקיר יהיה מלפנינו, ואז יהיה אפשר... אוקיי. ואז יהיה אפשר ללכת... רגע, שנייה. אני פשוט נותן לכם קודם את הרעיון שלי, ואז הוא יגיד לכם, כי הוא עכשיו עדיין בודק את זה. הרעיון שלי הוא שנגיע לקצה החדר כאן, אני אטיל נגד את ה-Wall of Light באזור הזה, ואז יהיה אפשר ללכת מסביב ל-Wall, לראות אותם, לראות עליהם, ולחזור מאחורי ה-Light. ככה אנחנו יכולים לראות אותם, והם לא רואים אותנו. אוקיי, אחרי שאתה דיטקט פוידן דזיז, מה אנחנו רואים? אני הולכת להפוך לגרגויל ולהיכנס לחדר. אוקיי, שמתי לך טוקן של גרגויל, שמתי לך טוקן של גרגויל ו... אבל בלי נתונים, תשתמש בדין דיביון. אוקיי, בגלל
שגרגולים יכולים לעוף והם טכניקלי פסל זז, אז אני מאמינה שאם משהו יגיע ויתקרב אני יכולה להיראות כמו פסל וזה, אני יכולה לחקור קדימה. יש false appearance. מידנייט, מה את עושה? גו, מידנייט. מה? לא, לא גילינו שום דבר נוסף. אני פשוט אומר למידנייט. רגע, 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 לא ראית שום דבר בדיטקט פויזן דזיז? מה הטווח שלו ומאיפה מסתכלה? 30 פיט ממני. כלום. אוקיי. זה עובר דרך קירות לרוב. אני פשוט בראש אומר למידנייט, אחרי שהיא נהפכת לגורגויל משום מקום בלי שהיא התקינה אותנו, מה את עושה? אני הולכת לבדוק. קדימה. אז זה לא הייתה תוכנית. איזה תוכנית? למה, מה התוכנית? כשאתה תיכנס דמות שרואים אותה מקילומטר שיהפכו אותך למסננת? כבר דיברנו על זה שזה לא רעיון טוב. האמת, האמת שעכשיו שאת אומרת את זה, אני חושב שזה רעיון טוב. תיכנסי עד קודם. אוקיי. ליבה עם זה. רגע, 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 יואל, אתה לא רוצה לשים את הטוקן של הגרגול? תן רגע לבדוק, כמה דארק ויז'ן יש לה? אוקיי, שנייה, שכחתי לשחק עם הטוקן. ואני מכין טול דה דד למקרה שאני רואה אויב. הוא... הוא רק מידיום, אז זה אמור לעבוד. גרגואל. אני רק מסמן לכם את הטווח שהוא חסין לחצים ליד שיר, אם מישהו רוצה. אוקיי, אז אני שם אותה בסוף המסדרון, כי שלא תיאמן. אוקיי. I'm flying... סתרתי את הדמות, אבל אתה עדיין אמור לראות מהטוקן. אוקיי, איך זה? שיר, את רוצה לעלות על המטטה? את נראה לי קצת מועילה. הוא לא על המטטה שלה. היא עולתת למלודי עכשיו. אוקיי, שיר, אני איתה, בסדר? תעוף מעל העצמות, תראה אם תקרא משהו בתקרה, ואז תעבור את האזור הזה? לא, אין שום דבר מיוחד בתקרה, היא בגובה של 20 פיט מעל הרצפה, וזהו. כשמידה נמצאת שם היא יכולה לראות שיש פה שמונה פסלים ולפי מה שהיא מסוגלת לראות מהנקודה היא, לפחות מה שהיא רואה, נראים כמו פסלים של אלפים ולפי, כנראה לפי החרבות שלהם וההנד קרוסבו השלופה וכל מיני תנוחות, אלו כנראה דראו, פסלים של דראו והתקרה פה בגובה של 40 פיט וכשהיא מסתכלת למעלה זה אכן נראה כאילו יש עכביש שמחזיק את עצמו בתקרה. שמתי את הרדיוס פויזן דטקשן. אוקיי, בינתיים כלום, אבל זה טוב שעשית את זה. מידנייט זזה זה ועומדת כאילו דג מלוח, 1, 2, 3, דג מלוח. יש לי ממש קטמצמה, אבל אוקיי. כי אתה רואה עכשיו רק 60 פיט, כמו שאתה אמור. אוקיי. מלודי נעצרת על הפסל. הכביש הענק הזה לא זז. לא. כן, זה בול 60. וואו, אוקיי. מידה תעוף לכיוון הכביש. ואתם שומעים בראש שלה. This is fucking stupid. ברגע שמידה עפה לכיוון הכביש, אני מניח שהרדיוס הזה הוא סוג של אוברליי שרק הצופים רואים, מידנייט לא, ואז אנחנו רואים אותו ככה עובר דרך העכביש ומה שמידנייט מביעה לא משנה, אולי זה בגלל שהיא גרגואל, אבל you detect no poison. אני מתקרב לראות אם זה פסל או יצור חי או גולם או...
גלגל פרספשן. גם מלודי שם לידו עם הליינסט שלה מחפשת ביפים כאלה של תנועה, נשימה, משהו. כן, כשבינו את שם אז היא שומעת מדי פעם וכאלה היקוים חוזרים. מה שיש פה לא זז, הסצנה הזאת היא סטטית. כשמי מתקרבת, עד איפה היא מתקרבת ומה היא עושה כדי לבדוק? אז נגיד בערך ככה ו-40 פיט באוויר. והיא זזה קצת ימינה, קצת שמאלה, לראות אם הוא קולט אותה? הוא לא זז, הוא לא מגיב, הוא לא מזיז רגל, הוא לא מזיז שערה, ולמען האמת, אחרי שאת מסתכלת עליו מקרוב, הוא נראה כמו מקשה אחת, עיסה אחת, לא זזה. זה מרגיש כמו להרביץ לאבן, ועכשיו מקרוב אתה יכולה לראות שיש פה חלק הדברים קצת צ'יפט וזה פשוט נראה כמו טרנדולה עצומה מאבן דבוקה לתקרה. אנשים, המקום הזה יש פה 8 פסמים מאבן עם עכביש עם 8 רגליים. It's a fucking trap, but nothing happened yet. כן, אבל לא רואים את שפחת שהיא משתלטת על מלודי, אז היא עונה בי, רגע, טעות שלי. כן, גם אני לא רואה שום דבר בלתי נראה שם או חי. אוקיי, אז נראה שהכל בסדר בינתיים. אני יורד לקרקע ו... אתה רוצה לחקור קצת את הקצוות של החדר? לראות מה יש שם? אני עוברת את הכביש, לראות אם אני עוברת את הכביש משהו קורה? מה? מה עושה? אני עובר את הכביש. אוקיי. מידנייט לא ראה שום דבר על הפסלים. אני עובר על הפסלים. הפסלים הם דראו כלליים, דראו בכאב, דראו ב... אני הולך לנוס לך את הצורה עם שוט. זה נראה כמו אלפים מפעילים ש... באמת מקרוב אתה רואה שה... it's uncanny כמה פסלים האלה מדויקים, וסביר נראה שלא פשוט, וגם לפי זה ולפי זה שכל אחד נראה קצת אחרת, אלו כנראה לוחמי דראו מאובנים. נעמדת תופסת ארבע ידיים על הפסל וכזה, מה אתה עשית להרגיז את אשתך? ממשיכה לעוף לפסל הבא ובודקת אותה. שוב, כולם אותו דבר? גייס, את הגולגלות? כן, מידנייט חוזרת ופשוט עושה, היא מתיישבת על השפה של האוסף גולגלות הזה, עושה ככה עם היד, אבל בגלל שיש ארבע ידיים אז היא עושה ככה גם עם היד ונכנסת לתוך הארגון. אוקיי, היא לא מגיעה הרבה, העצמות הן בערך בשכבה של חצי מטר, משהו כזה, אבל הן מאוד מאוד פריחות, ובטח משקל של גרגויל מאבן, לא, הן לא עומדות בזה, פשוט, אני מדמיין עצמי את מידה לשם מין כזה בלי פלופ בתוך הדבר הזה, ועדיין קצת בולטת מעל, כשהיא על הרצפה, ועשתה מין שקע בגודל של גרגויל ברצפה הזאת. שגרם להם ולהילחם איתם כל עוד הקסם שאני מטיל משפיע עליי. אני לא חושבת שמה שגרם להם להפוך לפסל נמצא בחדר. אתה יודע לעבור להפוך אבן לבשר? לא, אני יודע פשוט... בצורה סימטרית. כאילו מישהו שם אותם פה, זה לא שהם באו, הסתדרו בצורה סימטרית ואז משהו הפך אותם לאבן את כולם. מידנייט יכולה לגלגל על זה ארקנה. שהם נלחמו בחדר הזה במשהו ושהפך אותם לכאלה. לא, לא. במעגל וכפור, כן.
אורייט. שנייה, אני צריך לבדוק משהו לגבי זה. כן, מידנייט יודעת, מידנייט יודעת שגרייט רסטוריישן אמור לעבוד על זה. אם זה מישהו מאובן, גרייט רסטוריישן אמור לעבוד. מידנייט את יכולה אבל להפסיק לחתור, את עושה הרבה מאוד רעש עם העצמות האלה. כן, זה מין כזה... אני רוצה שאבריל תגלגל אינטליג'נס נטו. רגע, איפה אדריל? אדריל נמצאת בחוץ. אוקיי, אז אני אבל אני מניח שאבריל בא לפה להסתכל על הדבר הזה, תגלגל בבקשה אינטליג'נס. אוף! היי, מינוס 2. יודעת מה? תגלגלי לי 3 קוף 100 פלוס 200. לא, 4 קוף 100 פלוס 200. 4 קוף 100 פלוס 200. רגע. אתה גילה חשבון האלה 4 קוף 100? Welcome to D&D! יש לי מספיק מתמטיקה בלי קשר. לא, זה פשוט לכתוב, זהו, לכתוב משוואת גלגול ברול 20 זה לא אמור להיות עניין גדול. יותר מה שקיירו כתב, רק עם סלאש בהתחלה. סבבה. את יודעת שבפלוס מינוס מספר כנראה חד ספרתי, 317 אנשים מתו בשביל להרכיב את המספר הזאת. מידנייט, 317 פחות או יותר אנשים מתו בשביל להרכיב את המספר הזאת, קצת כבוד, באמת. שומעים אותה, מסתכלים עליה שאתם חוזרים מידנג מחזיקה 4 עצמות כתף ומנסה לעשות ג'אגלינג עם 4 יד. טוב, מידנג, יאללה, בוא נתקדם. זה בסדר, אל תדאגי. כן, כש... אם הם מתים על השמות שלהם כבר עברו, זה לא רלוונטי העצמות. אני מניח שאברוס לא... רגע. אברוס הולך דרך זה, או שהוא על... לא, אני אמרתי שאני עם שיר. אוקיי. אוקיי. אנחנו... ללכת ברגל זה לעיקרים. אוו, יו. מי נהיה את עושה את עצמה כאילו? עשיתי את הטוקן. מה? טוב, אני בודק מלכודות... גם עדיין נשארת מאחור. אנחנו דואגים לברברית שלנו. כן, תעשי להזיז את הטוקן שלך, אם את רוצה לראות מה קורה. זה מראה לי שאף אחד אחר לא זז. באמת? אז זה נשמע כאילו יש לך באמת בעיות אינטרנט יותר חמורות ממה שחשבתי. כי הוא לא עדכן אצלך. כי אינטרנט, I'm afraid to tell you. כולם נמצאים פה. כי הרבה אנשים משתמשים באינטרנט שלי הערב. מה זאת אומרת האינטרנט שלך? כמה אנשים? שלי, סתם, זה של ההורים שלי, ניתן בבית שלהם, אבל הם כרגע מעבירים שיעורים בזום כל אחד. מה החיבור שלך? את יודעת מה המהירות? רק שתבין כמה האינטרנט יעיל, קיבלתי עכשיו הודעה מילם אם אני מגיע למשחק. מה המהירות חיבור שלך? אין לה מושג, יאמרה. אני לא יודעת איך... כן. תכתבי בתו נפרד ספיד טסט ותגידי לי מה הוא אומר. ואם את לא עוברת את הדיסי של ערן, you can't play with us. לא, הוא יגיד לה... אגב, בינתיים יש לה 2800 פאקג'. לא, הוא יגיד לה מה שבזק רוצה שהיא תדע, כי... חיים עם מונופול. לא, האמת שזה לא ממש נכון, נגיד, עכשיו ש... המהירות... המהירות המובטחת לך זה המהירות מהבית שלך לנקודה הקרובה ביותר של הספק. העניין ערן שרוב החברות הן אומרות מגיע לך עד מהירות, אתה מבין? כן. הם יכולים להגיד לך שמגיע לך
עד 200 ובתכלס יהיה לך 50. טוב, אמרנו עד 200, לא אמרנו שאתה... כן, אבל אם אתה משלם על 200 ואתה מקבל 50, זה משהו שווה להתלונן עליו. אני למשל משלם על 1100 ואני מקבל 900 ומשהו, 100 ומשהו. אני עכשיו, אם למישהו מעניין, סתם מריץ עכשיו ספיד טסט בסביבות ה-850-860 מגבייט פר סקנד. נכון, משהו מטורף, זה ידוע ש... אוקיי, רק רוצה להשוויץ. אני על 40. אני מקבל דאונלוד טסט אירו. אוקיי, בוא נמשיך. אהה! אוקיי, מריץ. אוקיי, אני בודק מלכודות, כאלה. גלגל אינטסטיגיישן. אוקיי, maybe I will. Maybe you will then. רגע, אינטסטיגיישן זה לא לגלגל סיב טולס, כמו שאמרנו? לא. שלא אמרנו. אם אתה רוצה לגלגל, אם אתה רוצה לגלגל אינטליג'נס עם סיב טולס, אני בסדר עם זה. קח את המשקפיים האלה. מה זה המשקפיים האלה? בונוס, יתרון לאינטליג'נס צ'קס? זה משהו שהאברוס מחזיק עליו ולא משתמש בו? זה קבוצתי. אוקיי. אני אשמח אם תחליטו מי כרגע מחזיק את זה ושזה יישאר אצלו. זה על זה. מידנאי תחזיק אותו כי אז זה יהיה באמת יוזלס. לא. לא, אם זה לא מחזיק אותו, אברוס מחזיק אותו. אוקיי. לא, אולי, אולי עדיף ש... רגע, אבל זה נותן לך ל-investigation checks. כן. הוא לא עושה investigation check. מה ש... כן. הטיפטוס בדלתר כתוב בצורה מוזרה. זה בעיקרון גם investigation וגם טיפטוס. אני מוכן לקבל את זה שהוא בוחן את הדלת עם הידע שלו על מלכודות ומנגנונים ואיך לפתור אותם. אתה לא רואה שום דבר יוצא דופן. אתה לא רואה פויזן על המלכודת. הדלת עבה מדי בשביל שהוא יראה את זה. אוקיי, אני פותח את הדלת. ייי, התקדמנו. כן, אני... לאט לאט אנחנו נגיע לאנשהו ערן. גלגל? מגלגל? היי, למה אין לי investigation טוב? או אינטליגנט? אבריאל, בואי! Because you have no intelligence. I have no intelligence. לא, גם פה אתה לא מוצא שום... גם פה אתה לא מוצא משהו יוצא דופן. מעולה, אז פותח גם את זה. יאללה, בוא נפתח לכם את כל הדלתות. אוקיי, דלת נפתחת. אוקיי, אני מנסה בשקט להציץ מעבר לפינה. אתה רואה מסדרון? מסדרון נמשיך. התוכנית שלנו היא להידבק לקיר הימני, נכון? כן. כן, ברור שזו התוכנית שלי. אני מחכה שאתם באים ואז אני נדבק לקיר הזה. אבריאל, איפה את? אני עדיין עסוקה בלקחת נשימה עמוקה לפני שאני נכנסת. אוקיי. מה שאתה רואה פה? מה? צריכה שאני אזיז אותך? אני חושב שמישהו יטיל סלואו על האינטרנט שלך. יכול להיות. אוקיי, אתה תיקח עוד צעד אחד קדימה. אני מתלבט אם זה 37 או לא. זה היה נחמד, מה אתם רוצים? זה היה מספיק לא מפורסם. אתה יודע מה, אתה יודע, בדיחה שלו על הסלואו? לא, זה סבבה, זה בסדר. כן, אנחנו... סבבה, זה פתובה. אוקיי, אוקיי, מה אני רואה כאן? אוקיי, זה עניין ששחר, בדיחה טובה היא תלויה בכמה דברים. היא תלויה בתזמון טוב, היא תלויה באירוניה מסוימת, ו-subvert expectations, שזה סוג של אירוניה. אוקיי. אוקיי, אתה מסתכל פה, זה חדר גדול, אבל אתה רואה בו דבר ראשון כמה
הריסות של מה שנראה כמו משטחים שהוצבו. אתה רואה שם על הקיר הצפוני מראה גדולה אליפטית עם מסגרת מאבן, ויש לידה ארבע גופות במצב מאוד רע, וגם לא רק הגופות כבר נרכבות מאוד, גם הנשקים והשריון שלהם מאוד פגועים. וכמובן אתה רואה פה סוג של פייר פיט מאולתר ושלושה פדרולס. אוקיי, אנחנו יכולים לבסס כבר שמשהו תקף את הדראו, נכון? או שיש משהו קסום במראה הזאת, כי נראה שהגופות נמצאים ליד המראה. בוא נגיד את זה ככה, המדמיץ' אמרנו שיש להם פה אויב, כנראה הם נמצאים בפינה אחת של המקום והאויב בפינה אחרת. אוקיי, אז עכשיו שאלה היא, מי ניפגש קודם? קיירו, תרשה לי לבדוק את החדר לכל מיני דברים? Be my guest. שר, שוב תבדוק עם מלודי כשתעבור איתה על האזור הרי מידנייט, אז תגיד אם יש משהו בלתי נראה אורן או משהו זז. לא, אתם מסתכלים מסביב, אין שום פה שום פויזן. מידנייט תגלגל לי אינטליג'נס. אני בינתיים אומר בראש לאברוס, אברוס אני מציע שתבדוק עם המראה קסומה, יש לי תחושה שהיא עשתה איזושהי קסם לגופות של ידה. אינבסטיגיישן. קלת אינטימידיישן יורא. קול. אוקיי, טוב. זה סיים שיט, כאילו אותו מקדם, אתה יכול לקחת. סבבה, אז אני... להטיל דיטקט מג'יק 10 דקות. תגלגל גם אינבסטיגיישן, למה לא? אני? כן. אני יכול, זה נסמך על ראייה? כן. אז אני מטיל ביתרון. אני מתחיל לבדוק את הגופות. מה שאתה רואה פה זה מטרות לחצים שחלק מהם, פחות או יותר אחת עדיין עומדת, השתיים האחרות מצב פחות טוב, והגופות לא יודע אם אתם מסוגלים להבין מה קרה להם. 28? זה נראה כאילו הם, נראה כאילו הם מתו מקרב. Someone bashed them to death. כן, מישהו, לא בכך בלאג'נינג, אבל הם מתו מקרב, הם לא מתו ממחלה, הם לא מתו מקסם, מישהו הרביץ להם עד שהם מתו. לפי המצב של ה... אוקיי, בוא נתחיל ככה, כמה זה התקמפוז, כאילו משלד עד גופה שמתה לפני חצי דקה. הם... המילים, באמת, ואני קורא זה די כמעט מהתיאור, המילים אור ועצמות מתארות את המצוין. אוקיי, אז אם יש קצת אור, אני יכול לראות אם יש חתכים? שיש כאילו קייבינג מסוים. אתה יכול להניח שאת פחות גם וגם. אוקיי. אפשר לחכות 10 דקות עד ה... אין משהו שמה? יותר קופץ לי. לא. יותר חתכים או יותר באשינג זה כאילו... לא, בוא לא נחכה כי הדטק פויזן הוא ל-10 דקות, ואם אני רוצה להטיל אותו אני צריך לרדת מהגאובול פור, אז בוא נמשיך. אוקיי. רגע, אז אני... אני די בטוח אבל כמרה קטומה, אני רוצה... רגע, אז או שאתה מטיל דטקט מג'יק כריטואל ומידנייט מאבדת את הדטקט פויזן, או שאתה מטיל אותו כספל סלוט, או שאתה מוותר. או שאתה מטיל אותו כספל סלוט, או שאנחנו עוצרים לחצי שעה ננוח, ואז לא אכפת. אוקיי, או... לא, אני עושה את זה כספל סלוט, הנה, בזבזתי את הספל סלוט. אוקיי, יש... אתה מסתכל על הגופות, שום דבר, דבר שם... המראה קסומה מאוד. קונג'ורשן קיירו קבל פלוס פלוס על הניחוש. מראה קסומה. היא כשמסתכל עליה מקרוב היא מדיפה קונג'ורשן, וכשאתה רואה אתה מסתכל עליה מקרוב אז אתה רואה ש הקראתי לפני רגע. כן,
על המרכז למעלה של המסגרת אבן של המראה יש תחרית של מה שנראה כמו אשף כזה בתנוחת הטלת לחש עם המטה שלו. אוקיי, אני עומד מול המראה ועושה כאילו אני מטיל לחש. שום דבר לא קורה. זה לא דבר חכם. אבל כשאתה מסתכל למטה על הגופות אתה רואה שחוץ מזה שהשריון שלהם מצב רע, הנשקים שלהם מצב רע, הגופות עצמם מצב רע, אחד מהם לובש קסדה שהיא מעוצבת, היא עושה ממתכת כלשהי והיא מעוצבת בצורה של ראש של חזיר בר, היא דווקא נראית במצב טוב והיא מעלה אורה של טרנסמיוטיישן. אוקיי, אני לוקח את הקסדה. אוקיי, שם את הקסדה. לא שם את הקסדה, משהו שאני לא יודע עליו. אנחנו נבדוק את זה אחר כך. תרשום את הקסדה, את הקסדה מ-10-8. בסדר. אז זה זה פוגע במראה ונספג בה. קסדה מ-10-8. איזה שרביץ? למה האוזניות שלי נחלשות כל כך? כן, אבל הטענתי אותם, כתוב לי 50%, הוא אמר לי 6 שעות טעינה. זה 6 שעות טעינה, לא 6 שעות, אולי אתה צריך להפעיל את הווליום מיקסר. לא, האוזניות שלי בדרך כלל מאוד סבירות, אני חושב שפשוט הן ישנות, הן מתקרבות. אני חושב שמתקרבות לארבע שנים כבר. טוב, אני מטיל מסאג' על המראה. רגע, אבל הוא כבר מטיל לייט. כן, ו... אתה נוגע במראה שאתה עושה את זה? כן, בטח. כלום לא קורה. טוב, מישהו רוצה לחץ אחר? תני לי לנסות, אולי המראה לא אוהבת אותך. אני יכול להטיל עליה אידנטיפיי, אבל זה ייקח זמן, אז כאילו... אוקיי. אני עומד מול המראה ואני מטיל פרסדיטיישן, אני מנקה את המראה. המראה נקייה, קצת נקייה אותה, למרות שהיא הייתה נראית טוב גם לפני זה. אוקיי, אני מסתכל רגע... אידנטיפיי וזה לוקח זמן, נראה לי שעדיף שנעזוב את זה. אברוס, תנסה אתה אולי זה משהו של קוסמים בלבד, אם זה לא נעזוב את זה כרגע ונחזור את זה יותר מאוחר, שיהיה לך אידנטיפיי. כלום לא קורה, זה אפילו אתה לא רואה את הברקים מסתובבים, זה פשוט נבלע בפנים. טוב, אז נראה שצריך לעצור. אנחנו נחקור את זה אחר כך. אידנטיפיי! מידנייט ניגשת למראה לפני שאתה עושה אידנטיפיי ופשוט לקחת את הכף יד הגלגולית כזה. הלו, מישהו בפנים? זה מרגיש כמו לנקוש על מראה, אבל גם אם מידנייט מנסה ממש בכוח, מראה אפילו לא נשברת. אוקיי, אתם עושים מנוחה ומטילים אידנטיפיי. קודם על הקסדה, אחר כך על המראה. אוקיי, אז אין יותר דיטקט פויזן. פשוט כאילו, את יכולה לחזור, ואז לנוח. לחזור כי עושה מנוחה... קצרה. אתה מטיל אידנטיפיי על הקסדה, ומה שאתה מגלה ממנה, זה שהיא אמורה לעשות איזשהו אפקט טרנסמיוטיישן, אבל אתה לא מסוגל לקרוא מהו. בורק בורק! אני זורק את זה לבור. אוקיי, ועל המראה... אבל תוכל, ועכשיו... המראה תפוסה בקשת אבן? היא, כן, היא מוקפת במסגרת אבן וצמודה לקיר. היא צמודה, היא לא מוטבעת בקיר. מסתכל על
אין מאחוריה. כאילו היא על הקיר עצמו. הקשת מזכירה לי פורטלים? כאילו מישהו שם מראה על הפורטל? אוקיי, רק בגלל שאתה שואל על זה אני אגיד לך שכן, you've seen mirror gates before. זה מה גלגל היסטוריה, גלגל היסטוריה. לא, מינט לא יכולה לגלגל את זה כי מינט לא יודעת את זה. אברוס ושיר וקיירו יכולים לגלגל היסטוריה. אוקיי, 16 מספיק? לא. magical guidance חצי שעה בשבילי זה short rest אז אם עשינו 20 דקות בוא נעשה את ה-10 דקות טוב, אנחנו עושים עוד 10 דקות בשביל ה-short rest שלך. האם הפיצ'ר הזה מחליף פיצ'ר קיים? לפי מה שכתוב לא. אני רוצה גם לראות, הייתי בטוח שהם אמורים להחליף פיצ'רים קיימים. זה לא כולם, זה מה שהבנתי. additional metamagic versatility magical guidance it's an additional feature. וזה סורסור הכללי? אוקיי, בסדר. אז שיר כזה חושבת וחושבת ואתם מתחילים לראות מין לראות צללים מתחתיה מתחילים להתפזר כאילו יש יותר צל משיר נראה לי בוער לי המוח. זה במקרה שלך יש משהו, זה יותר מדי קל, אני לא אענה על זה בכלל. ערן, אתה יכול להפוך אותי לגודל נורמלי משום מה הוא ממשיך לעשות אותי. מה עשית לטוקן שלך? לטוקן שלך אין קרקטר שיט. מה? אוקיי, זה ממש מוזר. שנייה, אני אנסה משהו אחד נוסף. אוקיי, אין לי מושג למה הוא עושה את זה. זה אמור לעבוד. אמור זה שם של דג. נופל סלע על אברוס. רגע, תן לי לנסות משהו נוסף. הוא עושה ריקושט מאברוס אל קיירו. קיירו עושה על זה אלדריץ' בלאסט ודוחף את זה לעבר שיר. שיר מזכירה לו שאלדריץ' בלאסט זה רק על יצורים והוא פתאום נעצר באוויר וחוזר. קיירו מזכיר לשיר שה-DM שלנו מחליט את החוקים ואומר שאפשר לעשות את זה גם על חפצים, אז your argument is invalid. שיר, תעשי לו counter spell. שיר עושה דיספל על הסלע והסלע נעלם כי הסלע הוא אפקט קסום כי אי אפשר לשבור את המבוך. מי שיש לו כלב נובח ברקע מבקש להגיד לו שהוא כלב טוב וחמוד ושיפסיק לנבוח. תשים איזה פשוט על מיוט ואז תעשי על מיוט כשאת מדברת כי זה שלך, לא? עם האינטרנט שלה הייתי אשאר על מיוט פשוט. או, זה בעייתי. זה באמת בעיה. זהו, עכשיו הופך להיות מכלב להדוג. זה אוי, זה כזה מכלב למה? להוט דוג, לנקניקייה. בגלגול של 19, זה גלגול של 2 שהפך ל-19. יואל, מאיפה אתה לא יודע שזה כבר כלב נקניקייה? לפי הקול שלו הוא כלב קטן, אבל הוא לא כלב נקניקייה, זה מהכלבים שעירים קטנים כאלה. קוראים לזה פינצ'ר. וכל מה שהוא רוצה כרגע זה להיכנס לחדר שלי כדי לנבוח בתוך החדר שלי.
בגלל זה אני לא אוהב כלבים קטנים. זה חוק, ככל שהכלב יותר קטן הוא עושה יותר רעש. כן. בגלל זה אני לא אוהב כלבים קטנים. אוקיי, מה אתם עושים? אוקיי, בעיקרון הסמל הזה שאתם רואים על המראה נראה לכם מוכר, ראיתם אותו קודם. תיגע בזה עם המטה ותנסה להטיל את זה פדר פוש, כי זה הספל הרבה אחת היחיד שזה לא ספל בלבד. כלום לא קורה. טוב, אני אוריד את הספל. האם יש כיתוב על המראה הזאת, איזשהם סימנים, איזשהו על אף שער שנתקלתם בו עד עכשיו לא היה כתוב, היה תמיד איזשהו סמל שאומר לכם מה לעשות. לחבר על הבבועה שלה במראה ולהטיל את זה ריפלה. כלום לא קורה, אז זה נבלע בתוך המראה. אני לא יודע. אני יכולה לנסות להטיל את זה לחשים? תנסה. אני לא הולך לבזבז לך שלומת חמש. מידה התנמדת מאחורי שיר ואז מטילה סורוויפ על הבבועה של שיר. זה פוגע במראה. התמונה שאנחנו רואים מעל המראה זה פשוט קוסם שמחזיק שרביט ומכוון את זה? שמחזיק לך שרביט בנוחה כזאת של סוג של, כן. אוקיי, אני פשוט מכוון על המראה את המטה ואומר תפתחי, זה שווה לנסות. יש שרביט מיותר. בוא נראה. אוקיי, אני מנסה עוד משהו אחד. אני אטיל אלדריץ' בלסט על המראה עם הוורד אוף דה פקט קיפר. וונד אוף דה פקט קיפר. כבר עשו את זה. סליחה, רוד אוף דה פקט קיפר פלוס אחד. כבר עשו את זה. ושיר כבר עשתה את זה. טוב, יודע. רגע, מה אידנטיפייד נתן לי? על המראה? it's a mirror gate, you know that. ויש פה איזשהו טריק להפעיל אותו, אבל זה כמו שאני אתן לך. זה לא אומר לי אברוס, לא. שנייה, הנה, שיר, תאכיל לי את המראה. לשיר, לך את המקל של השרביט מבוגעת בזה של המראה. רוצה לאכול שרביט לא קסום? אם זה עובד, אם השטות הזאת עובד. חבר'ה, it's just a chair. מה? רגע, מה מידל עושה? Not just a chair, we know it. התנועה שהקוסם עושה שהיא כאילו הטלה,
היא תנועה ספציפית שאני יכול אולי לזהות שקשורה לקסם כלשהו? לא, זה נראה כמו מישהו שהוא סוג של קוסם מחזיק מטה. אתה... תסביר לי בדיוק מה אתה עושה, אתה רק מדבר על ה-Staff of Defense, מה אתה עושה איתו? בא למראה ועושה כזה שילד. אתה מרביס להם על הדבר הזה? כאילו טיק כזה, לא בום אלא טיק. אתה מתחיל לעזור את ה... את ה... תשלח לי רגע באמת את שילד, אני רוצה לראות את הקומפוננס שלו. נו, אבל אתה כן יכול להטיל שילד. כן, אז אתה מתחיל לחשוב על הדברים שאתה צריך בשביל להטיל את הלחש, אתה אוסף את הבעיה שלך, המטה נוגע במראה, ואתה רואה את המים מתחילים ככה לזרום על פני המראה, ואתה אני מניח קופץ הצידה כשהשער... הוא לא הטיל שילד. או, הוא פשוט נגע עם המטה. כן. אוקיי, מעולה, אז אנחנו יודעים שיש לנו עכשיו שער למעלה. אנחנו לא צריכים לעבור, אבל זה טוב שאנחנו יודעים שפתחים אותו. אנחנו יודעים לאיפה זה? אולי הוא למטה. ראינו שירה אתה את השער כזה. גם אני ראיתי אותו, איפה ראינו את זה? קומה ראשונה, לא? טוב, אני שולח את קלו. רגע, רגע, מידנייט עושה גוצי גוצי למלודי, כאילו מנסה למשוח את מלודי בשער. טוב, אני שולח את קלו. אני כבר שולח את קלו. יאללה, קלובר. קלובר. אוקיי. יצא לי, תגלגל אחד קוף שתיים. רגע, אבל אמרנו שזה כבר... ערן, אבל אמרנו שזה לא בהכרח הראשון שעובר. אמרנו שזה לא בהכרח, אבל זה תמיד יכול להיות הראשון. שתיים! דרך אגב, רציתי צריך להגיד זה קודם, אבל כשהשער נפתח, אתם רואים מין רונה מוזרה על ה... שנראית ככה. נה. והגעת שתיים. אוקיי. אתה שולח אותו כשאתה עם ה... מה הפקודות שלו? הפקודה היא תעבור, תסתכל אם אתה מזהה את האזור, ואני אחזיר אותך עוד דקה. אוקיי. אז דבר ראשון, כשאתה שולח אותו אתה מיד מאבד קשר, אם ניסית לשמור עליו עם קשר, ואני מניח שוב, עוברת איזה דקה, והשער נסגר, ואת עושה ופוף, הוא מופיע באוויר לפניך, והוא משדר לך תמונות של מסדרון מלא בגומחות בקצוות, ובכל כמה מטרים יש גומחה בקיר בערך בגובה הטיסה הרגיל שלו, ובכל אחד מהם יש נר. ויחסית למקומות שבו הייתם, הוא יכול להגיד לך שהמקום הזה נקי במיוחד. אוי לא. וחוץ מזה, חוץ מזה, אתה מקבל ממנו מין הרגשה כזאת של הוא מרגיש טוב, הוא מרגיש בלתי פגיע. Good for you. טוב. אחלה של דרך לעשות באף לפמיליאר. כן, יש לי פמיליאר עם באף. שיר מנסה שוב להביא מפוץ למראה עם ה-Wand of the Warmage שלה. טוב, יאללה, בוא נעבור ונסיים לפחות את הדרך הזאת. הוורוס בא, נוקש על השער ונכנס. אוקיי. אני לפני שעוברים... הרגע, מה אתה עושה? אני נוקש, זז הצידה ונכנס. הוורוס עובר. למה? כי אני רוצה... בוא נבין איפה זה.
יאללה. כן, שיר עוברת אחריו. שיר יגל 1 קוף 2. אהה, בוא נראה אם שיר ממשיכה עם... עם זה היה כמעט סטריק מושלם. נופ. לא, לא. הבעיה היא שהיא שברה את הסטריק של האחד וכן. עכשיו זה מחדש. מינית הולכת אחרי שיר ואומרת לאבריל, אבריל, בואי! ונכנסת לתוך השם. כן, אבריל, אני יודע שאנחנו חוזרים אחורה כנראה, אבל אין ברירה, אנחנו צריכים לפנות את הדרך למעלה. שוב, אולי יעזור לי אם תזכירו לי שתשאלו מה הרונה, אבל אתם רואים לפני זה משהו שנראה ככה. לא, זה בית אחר. לא, זה העץ. ושיר זה לי קונסטיטושן סייב. איזה יופי. זה בית... אני אחד את האותי. כן. אני חושב שאולי שיר מפתחת קצת פרנויה, כי it feels like the whole world is out to get you. And they will. זה לא מבינה שהיא צריכה בפעם הרביעית שהשערים צונעים אותה. אני רק רוצה לטעון שאם שיר פרנואידית זה לא פוגע במנטל הרגיל שלה. גם ככה לא הייתה מאחור. זה האפקט של הפרדוק? מה קרה לשיר? היא מרגישה שכולם רוצים לתקוף אותה. אני מחכה שאירן ישלח לי תיאור. זה רק שניהם עוברים? לא, אני עובר אחריהם. אירן, אתה יכול לצייר את הדבר הזה שוב? מה? אתה יכול לצייר את זה שוב? רגע. משולש, חד. אני אצייר לך את זה. דומה, מספיק קרוב. אתם עוברים, אתם נמצאים מסדרון שהוא ממשיך בערך 30 פיט, יש כל 15 פיט יש גומחה בקיר עם נר, והמסדרון ממשיך, לא יודע, ממשיך בערך 10 פיט ואז פונה ימיה. כלום לא קורה. טוב, נסתבר שזה אוהב רק את המטה שלך. או שזה אוהב רק מטות ולא שרביטים. מידנייט שולף את הסטאפ שלה כזה. יש משהו מיוחד במטה הזה? הוא מייעץ. אז לא, כלום לא קורה. אני עושה במקום הרוד אוף דה פק קיפר, אני מנסה עם הוונד אוף פיירבולס לגעת בזה. ברגע שאתה עושה, נתלקשת את הוונד אוף פיירבולס, קלינק, ואז שער. אני לא אטונד לזה אפילו. אני יכולה להיות אטונד לזה? האמת שאני שוקל להיות אטונד לזה במקום הרוג דוף דה פק קיפר. אז נדבר במנוחה קצרה הבאה. אוקיי, אז אנחנו... רגע, המסדרון באמת נראה מאוד נקי? כן. אוקיי. שיר... הולכת אחריך וכזה... רגע, למי יש מקל ממש גדול? אתה מבין... אתה מדבר על מטה, אני אומר, ובזמן שאני מחזיק את המטה, אתה מוכן להקריב את המטה הזה? מי זה וודן דונקי? אני מוכן להקריב אותך, אם לזה אתה מתכוון. וודן דונקי? לא, אבל אתה עוד סימנתי את הוודן דונקי. אני לא הולך להקריב את זה, במיוחד שיש לה... חוץ מזה יש לכם את כל השטויות שאתם שומרים בסק, אני יודע... יופי, בגלל זה אני שואל אבל על זה, אבל אתה אומר, יש לך את זה! מה אתה צועק? מאיפה אני אמור להבין את הכוונה שלך? אני הבנתי, ומתקרות פרטית שאין לי בכלל מקל גדול. או מקל בכלל. אוקיי. טוב. זה היה לך... מוט של ארקן הפוקוס, בתמות קצר. זה יש לי הרוק שיש לי. בוא נתחיל להתקדם עם זה. מתקדמים ומרביצים עם המקל כזה. בגלל איזשהו ג'לי. אבל אף פעם יש לי פתרון הרבה יותר טוב. היא מוציאה את ההנדסבו שלה, מניחה בו חצי מלייט ויורה לאורך המסדרון. האם החצי תפס במשהו? רואים נקודה של אור באוויר. אם...
קלינג, פוגע בקיר הנגדי ונופל לרשמה. נכון, אני מקווה שלא תכריח אותי לשלוף את כל המפה שאני צריך, אבל מה המטרה שלכם פה עכשיו? אנחנו רק מנסים להבין איפה אנחנו. להמשיך ללכת עד שאנחנו מזהים את המקום. כן. זאת שאנחנו אומרים זו קומה 539, נספח אחד. אז אנו הולכים בדרך אופה. אוקיי, למה שאני זוכר שמישהו תיאר את זה ככה פעם אחת, אבל כשכולכם מסתכלים על שיר, האור שלה נראה עוד יותר חיוור מהרגיל, כמעט שקוף. שיר, הכל בסדר? כן, את נראית קצת כאילו את הופכת לרוח רפאים. אני מנסה כזה לדחוף את היד דרך שיר. זה פוגע בה. אני חייב לשאול. אם מספיק אפשר לגרום נזק או לא? זה יחסל אותה? אולי? יאללה, עם כל הכוח. גלגלי unarmed strike נגד שיר? אוקיי. AC20. אני גם רציתי להרביץ לשיר, אני לא מבין למה היא עושה את זה, אבל אוקיי. אני אגיד שהיא צריכה לעבור רק 16, כי שיר לא מצפה שזה יגיע, אז אין לה דקסטריטי ואין לה מגן. אני די בטוח, לא גלגלת את הדבר הנכון. לא גלגלת את ההתקפה, משום מה. את גלגלת רולינג 0, אז יצא 0. אבל? לחסת על הנזק ולא על ה... לא? לא, היא פשוט גלגלה 0. 16 גלגלתי. אז כן, פגע, תגלגלי את נזק. לא צריך לגלגל את נזק, הנזק הוא 6. הנזק הוא 6. כן, לשיר תוריד לי 12 נזק. That hurt a lot. אוקיי, לא רוח. סלם שלום. I approve her method. זה בהחלט עובד, אנחנו עכשיו יודעים שאת לא רוח. אני רוצה לבדוק שאת בסדר, זאת השיטה שלי לבדוק, אני לא רואה. מבחינת כל מי שמסתכל מבחוץ, זה באמת נראה כאילו אבריל נתנה לה כזה friendly tap on the shoulder, אבל זה כאב. אוקיי, טוב, אני בטוח שזה יעבור לך אחרי שנעשו את זה. השאלה אם זה נראה לשיר משהו לא נכון. משום מה אני לא רואה את העדכונים של הטוקן. רק שתדעי, שיר, הפרנויות שלך צדקו, היא רוצה להרוג אותך. או, עכשיו אני רואה את זה כמו שצריך. סידרתי את הקישור. שוב, מה הייתה השאלה? האם שיר מבחינה שמשהו פה לא תקין? כן, כן, זה לא היה אמור לכאוב כל כך. גלגל את הספלקסטינג הבילדי שצ'ק שלך. אברוס, נשארתי שלושה ימים נראה בשביל זה, אני חושב איזה תהליך השם שלך. הכל בסדר. לא. לא מצליח. משהו, כנראה, הסיבה היא פשוטה. עברת בשער, חטפת כללה כלשהי. זה לא יותר מדי... לא, אני אעבוד על זה. התעתים דיספל. גלגל את הבילדי צ'ק. לא. הדבר הזה יפעל גם על כל ability check של הסורסרר? מה זאת אומרת? האם זה רלוונטי ל-ability check או ספציפית לסקיל? על מה אתה מדבר? When you make an ability check that fails, the magical guidance. אוקיי, spend a sorcery point if you want. תשתמש בו עוד spend a sorcery point בשביל לגלגל את זה מחדש. לא. דיספל שני. וואו, סורצר, וואו, סורצר פוינט שני. זה השתמש. דיספל
סורסרי פוינט שלישי. אני מרגיש שאת מקוללת. סורסרי פוינט רביעי. שמור תעברי עצר. דיספל חמישי. דיספל חמישי הבא? לא. סורסרי פוינט. לא, שיר, די. יש הרגשה שזה כנראה Great Restoration / Remove Cards, לא Dispel Magic. כן, גם לי יש תחושה אחר כך. אני עושה Identify. טוב, בוא נחכה עוד 10 דקות ואני עושה Identify. אוקיי, אתם מחכים במסדרון ענקי. ו... הקסמים החדשים שאני אמור לקבל, האם אני יכול לנסות להטיל אותם עכשיו או איך זה עובד בדיוק? אני אגיד לך כשזה רלוונטי. אני כן רוצה לנסות להטיל עכשיו משהו. אין לך גישה אליהם. זאת אומרת, אתה מבחינתך, מבחינת מה שאתה מרגיש והקשר שאתה מרגיש, אתה עדיין קשור, אתה עדיין קשור לפינד. אידנטיפיי. מה שיש לה זה כללה עוצמתית מאוד, זה משהו שהוא בסדר גודל של מיתל, והוא גורם לו להיות vulnerable to all damage וגם פוגע לה בדאט סייז. אתה לא יודע, אבל אתה יודע שכנראה dispel או remove curse או משהו כזה יעזור. You just have to do one of the best in your life. Remove curse יעזור? סביר לי שרימוב קרס יעזור. It just have to be one of your best remove curses ever. סביר לך שגם, כן. תטיל את הספל אביליטי. לפני שהיא עושה את זה עם הטילה על עצמה, גיידנס? גיידנס יעזור במקרה הזה? גיידנס עוזר לצ'ק רול. כן, אביליטי. אוקיי. אותו דבר עם... אוקיי. ספל אביליטי? כן. יש לי עדיין אינספיריישן אחד. Not that kind of inspiration. נכון, אתם הייתם יכולים להשתמש, אתם יכולים להשתמש באינספיריישן על כל אחד מהגלגולים האלה גם. מי רוצה? טוב, אני אשפיע. ולאביליטי שלי זה וויזדום. וויזדום נקי. וויזדום נקי ועוד אחד די ארבע, ותבזבז על זה אינספיריישן בבקשה. די ארבע? פלוס די ארבע? 20. לא, לא מספיק. אם אני מבין את הטירה נכון צריך 27. 25. טוב, בסדר, לא נורא. את תשרדי לתקופה הקרובה, רק תישארי בקווים האחוריים. תעשה את זה שוב? אל תבזבז את כל הקסמים שלך עכשיו. כן, אל תבזבז את כל המשאבים שלכם. יש לנו עוד קומות לעבור, מפלצות להרוג. בעיקרון עושה, שלושה את הניסיון. הקרס עובד על שיר, על הגוף או על המהות? מה זאת אומרת? פולימורף. לא נראה כאן נשא. להיות מקוללת?
רק על הגוף שלה. זה נראה כמו על הגוף שלה. במקרה הקרב אני הופכת אותך לממותה, והיא מתחילה ללכת משם. טוב, יאללה, ממשיכים ללכת. לא, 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 לא. יאללה, ממשיכים ללכת. זה עושה אוברייד. מה זה היה? שתי קווים, משולש וקו, נכון? כן. אם זה כל כך רציני, כנראה גם הבונוס רציני. אוקיי. אני לא רוצה להחזיר את הקומה הזאת לרשימת הקומות שלנו. אז אוקיי, אתם ממשיכים ללכת. המסדרון מהמראה עושה מהר ימינה, ואז ממשיך עוד קצת הרבה, ואז עושה עוד ימינה, ואז מיד שמאלה, ואז הוא ממשיך עם הנרות ומתפצל ימינה איפה שאין נרות. אתם משחילים בהתפסלות, פונים ימינה, ואתם מגיעים לעוד התפסלות שהיא מצד אחד שמאל דלת כפולה, ומצד שני מסדרון ממשיך. עד ימין. משהו שאנחנו מזהים, כיתוב, בלה בלה בלה, משהו? לא. בדיקת מלכודות על הדלת, אם הכל בסדר, פותח אותה. הדלת לא ממולכדת, וכשאתה פותח אותה אתם נמצאים באיזשהו חדר קטן, צר וארוך, ו... מי זה פה? למה אני עושה שטויות? יש שם משהו שנראה כמו מעמד לדרקון מזהב. קרוב. אתם רואים... וואי, מה עשיתם לזה? גוש הזהב שעל האלטר? לא. יש שם, אתם פותחים את הדלת לחדר, ומולכם מיד, 10 פיט, יש עוד דלת קטנה יותר. מימינכם, צפונה, יש פסל שנראה כמו אישה ערומה, אבל בלי ראש, ויש שם קצת הריסות ומפוזרות על הרצפה יחסית בצורה שווה, ומאחורי הפסל מצד ימין יש נקיק קטן חצוב באבן. האם המקום הזה מצלצל לנו מוכר? גלגל היסטורי. ביתרון. האם זה איפה שהיא כן. עם מלא פיות, נראה, שעשה קונפיוז'ן? מה עם מלא פיות? אני לא זוכר למה את מתכוונת, אבל אברוס מזהה את זה. זה, אתם נמצאים פחות או יותר באמצע הקומה הראשונה. זה, אם תמשיכו בנקיק, אז תגיעו למסדרון, מסדרון להיכל כניסה, ומשם אתם כבר יודעים איפה המעלית. שם כאילו כמה כתוביות כזה, לך לפה ליציאה, לך לפה ליציאה, לך לפה ליציאה, וחוזר למראה לאט לאט. יאללה, ואנחנו חוזרים דרך הפורטל. הפעם נראה לי אולי כדי שמישהו אחר יעבור ראשון לפני שיר. אני, אוקיי, תעבור אתה. אוקיי, שנייה. דבר ראשון, אתה נוגע במטה שלך במראה. כן. דבר שני, אני שולף קלף. יכול גם להיות משהו חיובי, אל תהיי כל כך שלילית. אתם רואים על ה... אתם רואים בשער מתנדד לו רגע רונה שנראית ככה. שכפים. זה לא שכפים. או, זה הכביש. ואני רוצה ש... אז מי ממשיך? אברוס קודם? אני אחריו. רגע, לפני שאברוס נכנס, אברוס מתחיל לרקוד. אוקיי. האמת שאני איתכם, אני אהיה בסדר גם אם אני אמות, אני פשוט נכנס קדימה. אני אחריו. רגע, אתה יודע מה? אני משתגר 2 פיט לצד עם היכולת של הרייבן קווין זה. פשוט תעבור, אברוס. ואני עובר, כן. תזכיר לי. יש ביכולת הזאת. תזכיר לי מה זה נותן לך. Resistant to all
אוקיי. סבבה. ואז אתה עובר. אני עובר אחריו. קיירו שני. אז מינט שלישית, אבריל רביעית ושיר חמישית. מינט גלגל לי אחד קוף שתיים. אם אתה מתעקש. אתה יכול פשוט גם לעשות רול. זה שתיים, כן. אברוס ככה עם הטלפרי, אתם רואים אותו ככה קצת מהבהב, כאילו משהו קסום מגן עליו, ואז הוא פשוט רץ פנימה ונוחת בחדר עם הגופות הקטנות, ואז שיר מגיע אחריו, ואז מינט מגיעה, ושנייה אחרי שמינט עוברת, לפני אפילו שאבריל שמחזיקה לה את היד, יוצא גובלין. והוא מסתכל ככה מסביב? מה לקוח הכל כאן? מי אתם? מי אתה? מי שייך לה? מי אתה שולב ואומרת לו מצליעה על מידן? וואו, מידן שולב את מה שנראה סכין גדול, אבל אצל מידן זה כאילו, זה סכין נורמלי, אבל אצל מידן זה נראה סכין גדול. מי אנחנו? מי אתה? כן, ואני מכוון עליו את המטה. יש לך שתי שניות להגיד מי אתה לפני שאתה נהפך לאופה. אין לו שש שניות. שש. טוב, יש לך סיבוב אחד. אוקיי, זה מוזר, גם הגובלין מופיע לי קטן, אני לא יודע למה. בכל מקרה, גובלין. ומה שיר אומרת לו? שיר אומרת, אתה שייך לה, צביעה מידן. ואז הוא מסתכל על השיר ואומר לה, דה, I could have told you that. אוקיי, מה עושים? טוב, יש לך עוד משרת, בוא נשלח אותו לאחוזה. כן. אתה רואים את מינה חושב אליה? אני רוצה שתחיה חופשי, תנסה לגדל משפחה, אתה לא חייב, ותנסה למצות את חייך. ככל יכולתך. זה ברור שזה יתבזבז עליה, כי למה ש... אוקיי, איך עושים את זה? טוב, בוא איתנו. אוקיי. אני נותן לך שליטה בגובלין הזה. אני לא יכול סתם לתת שליטה בדבר הזה. אברוס, יש סיכוי שאנחנו קופצים לשים אותו בפונדק בשביל שהוא לא יעמוד בצורה מטומטמת? נו באמת, אנחנו נחזיר אותו לפונדק כשאנחנו נחזור. אנחנו לא רוצים עכשיו לחזור רק בשביל זה. אני אמרתי, אני מעדיפה לקחת יום מנוחה. לא, אנחנו נהיה בסדר, שיר, אני מאמין בך. אנחנו רק כרגע הגענו, אנשים, אנחנו בקושי מתקדמים. אתם בבוקר המאוחר. כן, אנחנו בבוקר. מינט פותחת את הפוטובול הול, אומרת לו, כנס. אוקיי. אני יודעת שאת צריכה לעצור כל כמה רגעים ולפתוח את זה, כן? כן, כן. אז הוא קפץ מימה. טוב, יאללה, בואו. תגידו לעשות סדר על הדרך, מינט. פותחת. תנסה לסדר קצת בפנים. יאללה, בואו נמשיך. אני הולך עם שיר. קיירו, בחייאת, בוא נזרוק אותו בפונדק. דרך אגב, עכשיו יש לי את הסימון, הוא נמצא בתוך הבור, טוב לו ונחמד לו בתוך הבור. בדיוק חצי שעה, נו, בוא. בסדר. עד דמת, בסדר. אני בא, עושה טרפים ושאר. אוקיי, הפעם אני אעבור ראשון. אתה רוצה לעבור, תעבור. כמה פעמים עשינו את זה. כן, תתעלמו מהגלגול הזה, אני צריך גם מחדש. אוקיי, מי עובר ראשון, שני, שלישי ורביעי? ראשון. מי שני. עד שלכולנו יהיו קללות או גובלינים. גם אדם. אני אחרונה, ואני אומרת... או, רגע, שנייה. בוא נפסיק לעבור. אבל
אברוס, רגע, שנייה, לפני שאנחנו עוברים, אני רוצה לעשות את הפאט שאני רואה את הסמל הזה עוד הפעם, אני יכול? לא, די, אנחנו לא מבזבזים זמן על זה. אתם רואים את הסמל, את הסמל הזה שוב. איזה? רגע, חכה, לפני שאנחנו עוברים, בוא נראה איזה סמל. אם זה הזה של הוורנביליטי שהוא אומרת לא. אז אנחנו לא נעבור אותו, לא. רגע, תתפוס את הכל. אני רואה את זה שתיים וזה יהיה ממש שווה. לא, לא עוברים את זה. אה, זה בסדר, זה לא עברנו דרכו עדיין. אה, לא, זה כן עברנו. זה היה הגייט הראשון. אוקיי, אז חכו, אוקיי, אנחנו מחכים ש... הרי אנחנו מחכים, אוקיי, אנחנו מחכים שזה יעבור, אני עושה טאפ. לא, זה היה הגייט של הגייט, זה הראשון. אני רוצה את הנמלה הזאת, אני עושה טאפ עוד דבר. אני רוצה את הנמלה הזאת. רגע, אני לא מכיר את הסימון הזה, איזה סימון זה? מה אתה מדבר? זה היה הסימון של הקלוב. זה הסימון של קלוב. זה הסימון הראשון שראיתם בשער הזה פה. אוקיי, אני עושה טאפ עוד הפעם, אני מחכה שהשאר ייגמר. לא, אנחנו נכנסים, בואו. אוקיי, שיר ראשונה, אחרי זה אברוס, אחרי זה... אחרי זה מידל, ואחרי זה קיירו. קיירו גלגל, 1 קוף 2. גם אתה ככה, אתה יוצא מהצד השני, אתה מרגיש כאילו... כאילו רצת מרתון, אתה מרגיש נהדר, ואתה קצת אפילו אולי קצת זוהר. אוקיי, קול. אתה מרגיש כאילו... שום דבר לא יכול לעשות לך כלום. טוב, אני אצייר את זה בערך. טוב, יאללה, אנחנו... ערן, אפשר לעשות לזה פסט וורד שאנחנו... אתם יוצאים דרך הקומה הראשונה? כן. כשאתם עוברים בהיכל המרכזי, הראשון שרואים מהכניסה, יש שם שני אנשים שאתם יכולים בקלות לזהות אותם לפי הסמל של של פורס גריי איפשהו לבגדים שלהם, וככה מסתכלים עליכם ואתם ככה עוברים אותם לכיוון ה... אני אומר, אני אומר, בקומה הסירית יש דראו ומישהו שהופך אנשים לאדם. המשיכו בדרככם, המשיכו בדרככם. ואז כזה, שיר אומר את זה, אתם ממשיכים ואחד אומר לשני, אוקיי. אנחנו קופצים לאחוזה, אומרים לגובלין, תכיר את החבר הטוב ביותר החדש שלך, זורקים את הגובלין. אתה לא תזרוק את הגובלין שלי. מידנייט ניגשת עם הגובלין... הגובלין שלך. כן. היא ניגשת עם הגובלין לסקול ואומרת לה, סקול, תכיר גובלין? גובלין זה סקול? גובלין תעשה כל מה שסקול אומר לך? אומר לך, בואי יהיה קלאץ'. הוא מסתכל עלייך, מסתכל על ה... כן, הוא מסתכל עלייך, ברגע שאת יורדת מרד המדרגות, את שמעת מלמעלה, היי, I hate your guts. אוקיי, ואנחנו זורקים אותו שם וחוזרים בחזרה לקומה הזאת כאן. היא עוצרת אצל הגובלין וקורא לה, I will call you שמופסיפו. מה הסדר? עם מה אתה עושה טאפ? רגע, אני מסתכל על הסמל, כן. עם מה אתה עושה טאפ? אני, עם ה... כן, וונד אוף פיירבול. אתה צריך? אוקיי. אה, זה נפיר אקסי כנראה. אתם רואים... אתם רואים רונה מאוד מוכרת. נראית ככה. שאתה מוחק. אוקיי. אני צייר גרוע. זה איש רוקד. או איש מת. לא, אבל תראה, הידיים שלו זה ככה, רוקד. מידנייט, אני פשוט אומר למידנייט, מידנייט, אנחנו עברנו בשבילך לכאן, תני לי לראות... זהו, זה יותר, זה צריך להיות יותר מין כזה, אולי אני אעשה את זה עם פוליגון, זה יותר נוח. אני הייתי עושה... תמונות של כל מהקלפים רק של הרונות ומעלה אותם בתור הנדאפ. כן, אבל זה עבודה. אבל כאן אתה בסוף תעשה יותר עבודה בליצור. אוקיי,
אוקיי, יאללה, אני עובר ראשון, כי אני מרגיש בלתי מנוצח, כן, אני בלתי מנוצח, כלום לא יכול לקרות לי, תנו לי לעבור, ואני עובר. מי אחרי קיירו? מי אחרי קיירו? שיר, עתי, אני אחרי השיר. ורבים? ואז הר. אוקיי, אז אבריל גלגלי 1-2. האמת אפילו לא נראה לי צריך לכתוב אחד, אפשר לכתוב ישר די שתיים. שכחת את הסלאש. לא, זה אילה. גלגלי קונסטיטושן סייבינג זרו. למה באמת, יש לה סיכוי להצליח. כן, אם יש משהו חזק אצלי. אוף. או, נראה לי הצליחה. כן. בוא נראה אם זה יעבוד. נראה לי שזה עבד, כן, 30 force damage. לא, זה החצי, זה החצי. זה הגלגול מתחת לממוצע. כן, אז אבריל חוטפת 30 force damage. זה, היא עוברת דרך זה, וזה מרגיש כאילו היא צריכה לדחוף את כל העולם כדי לעבור דרך, וכשהיא עוברת סוף סוף, אז היא נראית זכותה וגמורה, ועם 30 HP פחות. לעברות יש פלשבקים. טוב, בואו נתקדם, בזמן מספיק זמן, קדימה. כן, יאללה. היא מביאה לעוד ברי, מביאה לעוד ברי. אין לנו כוח לאכול, די, אנחנו עייפים. לא, לא, כל ברי מעלה להכין פה את אחד, כאילו. אחד, תודה. אתם יכולים להתקדם? שלושים לך. לא, בואו נתקדם. שנייה, רגע, בואו נכתוב פה שנייה משהו, רגע. נשארו לי רק 100 בריז עכשיו. רק 100? רק 100 בריז. אני יכולה לאכול אותם יחד? לא, את צריכה כל 6 שניות לאכול אחד. תביא לי כזה בשקית. לא תרענני את הדמות שלך. וואי, אני יודע מה אני הולך לעשות בדאונטיים הבא. אוקיי, מה קורה עכשיו? איך מתקדמים לכיוון שעדיין לא חקרנו. אמרנו, נדבקים לימין. קיירו, מידנייט הולכת לידך ושואלת אותך. הבנתי מה אתה רוצה לעשות. שאלה כזאת. אם אתה מקבל את ה-50% הרעים, אתה הופך להיות הגובלין? אני לא יודע. טוב, אני בודק מלכודות. אני די בטוחה שאת הנשמה שלך, אתה כבר חייב את התחת שלך למישהו. אם תיכשל באחד, אתה תהיה חייב את נשמתך ואת גופך למישהו. מידנייט, לא מגיעים לשום מקום גבוה אם לא מוכנים לעשות כמה קרבות בדרך. גלגל חיפוש מלכודות. אולי כדאי, אולי. כן, כן, בוא נשתמש בגיידנס, נראה מה זה ייתן לנו. 9! אתה לא מוצא משהו יוצא דופן. אוקיי, נראה את בטוח. אני פותח את הדלת. תני לי גם את הברכות האלה שלך. אני מתגנב קדימה. אתה נכנס לחדר ש... עצור רגע. אוקיי.
נראה שהוא ממשיך ומתפצל ככה הצידה וקדימה לשני מסדרונות שונים, ו לקיירו זה לא מפריע, אבל כולם רואים פה פשוט בלוב שחור גדול שחוסם, שפשוט תופס את חלק גדול מהחדר המרכזי פה. קיירו רואה שמאחוריו יש המשך קטן של חדר ועוד דלת. חכו רגע אחד, אני רוצה לבדוק משהו. נאמר ואני בודק את הדלת. כמו כן, עכשיו רגע, התקרה פה ב-20 פיט וכל הקירות מכוסים קורי עכביש. בכל שרואים קירות. להזכיר לך, אתה, איך אני אגיד את זה בצורה הכי ידידותית, לא הטנק. אני יודע, אבל אני מודע לזה, מין, פשוט יש כאן משהו שאני חושב שאולי כדאי, שאולי מיועד לי. יכול להיות שאני טועה. אני אומר, ואני מסתכל על הקורא הכביש. רגע, דיספל, שנייה. אם אתה כותב דברים כאלה, תכתוב את זה פתוח, אנשים יראו, זה לא כזה סודי. דיספל על עצמך או על הדארקנס? זה על הדארקנס או על עצמך? עצמה. אוקיי, אז גלגל את הבילטי צ'ק, אם אתה רוצה לבוא איזה אינספיריישן. גיידנס? ארבע? מה? רגע. אתה מתקן את הסורסרי פוינט? כי אני רואה את זה שוב על 8. אני מתקן את זה אחרי שאני משתמש. נגמר אינספיריישן? לא, יש עוד אחד אחרון. אם מישהו רוצה להלוות לו מהאינספיריישן שלו... לא, רק שמחלקים. רגע, אנחנו עשינו רגע פאוזה כי מינה ניסה לעשות דיספל, שיר ניסה לעשות דיספל. הנה, עכשיו עוד פעם דיספל, הפעם על החושך איתה עשה טוב אליי. אוקיי. צריך אביליטי לזה? כן. אביליטי, נורמל רול. גיידנס. האם 18 עדיין נכשל? לא, 18 לא נכשל והחושך נעלם. במרכז פה אתם רואים פסל שנראה כמו עמוד גבוה של משהו לא בדיוק תופס צורה סטנדרטית, נראה כאילו מבעבע, משהו חוץ מזה שהוא פסל, נראה כאילו מבעבע וזז, מלא עיניים ופרצופים וטנטקלים ודברים כאלה. freedom of movement. לפני זה, כולם מטילים the wisdom saving throw. אוקיי. חוץ מאבריל שמישהו מאוד לא פה. כן, אני לא עברתי, אני בחדר הקודם. את צריכה להזיז את הטוקן שלך. שאלה, אם אני כאילו מרגיש עדיין קשר לפטרון, אני עדיין יכול להשתמש בדברים שלו כמו להוסיף D10 להצלות? נראה לך. אוקיי, אז אני אנסה את זה בכל מקרה. שנייה, קיירו עבר, שיר עברה. כן, קודם תעשה, רגע, מתי צריך לגלגל את זה באמת? מתי אתה צריך לגלגל את זה? רק אחרי שנכשל, לא? את ה... מה? את הבילטי צ'ק. את התוסף. את התוסף שלו, את התוסף שלו. של מי? של קיירו. When you make an ability check or saving throw, you can add a d10. You can do so after initial the roll, but before any rolls affect the car. אז אני לא מחשיב את זה, כי אמרתי לך כבר מה את עושה. אני לא שמעתי מה את עושה לפני, אבל... רגע. שיר זה ספל אטאק, זה לא... לא, ספל אטאק זה עברתי בדיקה, 20 היה לפני. 20, אוקיי. אוקיי, אז אבריל אמרתי שלא מצליחה לגלגל כי היא לא הייתה שם. אברוס לא גלגל. אברוס לא פה. אברוס לא פה בינתיים.
אני אגלגל בשבילו. אורס נכשל. אני רק רוצה לוודא שאני עושה זה כמו שצריך, לפני שאני שובר לכם את המוח. שובר לנו את המוח? זה קונפיוז'ן, עוד פעם. המפוך הזה הוא קונפיוז'ן. אחד היתרונות של קונפיוז'ן שאם יהיו לו צ'ארם לא אכפת לו. הוא פועל עדיין. זה למה אני אוהב את הלחש. אוקיי. אברוס, שיר מורידה את החושך ואתם רואים את הדבר המזעזע הזה ואברוס כזה פשוט ככה. נהדר. ומה אמרת שאתה קורא לי? כי אני פספסתי את זה? לא, אתה אצלך. אוקיי. שיר עושה כזה סתירות לאברוס, אברוס... לא כזה. שום דבר. תני לגמד. גם אתה עושה את זה חזק מדי. צריך מישהו חלש כמוני לעשות את זה. טוב, אני שנייה אבדוק את זה, תנו לי רגע. אני מתקרב רגע לפסל הזה ואני בוחן אותו. טוב, מבנה יצא מארבע צעדים האלה. If you have a suicide tendency, that'd be part of it. גלגל religion check. קשור לממדים. לא. האם יש לי יתרון כי אני וורלוק וכי אני טיפלינג וכי עוד כמה סיבות? לא, but nice try. יכול להיות לך כיתרון בעקבות אינספיריישן? אבל אין לי אינספיריישן, אז אני פשוט אזרוק את זה, because why not? 15. אוקיי, אתה מזהה את זה, זאת אומרת לפי הדבר המוזר הזה, זהו גאונדור. אני מקווה שאני מבטא את זה כמו שצריך. שמות של אלים שהוא אחד מהאלים האפלים בדרך כלל הוא חלק מהדארק סלדרין והוא האל של אוזז סליימס and things that go bump in the underground. לובלי. אני פשוט מעביר את כל הדבר הזה במחשבה, את כל הידע הזה, בלה בלה בלה. אמרת שיש דלת בעמוד הזה? מאחוריו יש דלת, אתה רואה פה? דלת. כן, כן, הבנתי. אוקיי, אני אסתכל רגע מסביב. אוקיי, המשך של מסדרון. נשלח את מלודת, יש דברים בלתי נראים. לא. והמשך של מסדרון. כן, אכן יש פה מסדרונות. אוקיי, אמרנו שאנחנו נצמדים לימין, אז בואו נעשה את זה. אברוס מגיב? אברוס כאילו על המטה של שיר, הוא נופל מי? כן, ברגע שיר מתחיל לזוז הוא כזה, הוא, אוקיי, האפקט, איך שאני מפרש את האפקטים השונים, paralyzed אומר שהוא פוזבול, כשלי, נן פוזבול, הוא פשוט לא זז, כפוא, אבל פה הוא פשוט ברגע ששיר מתחיל לזוז, he slumps over. אז היא תופסת אותו עם המטאטל, כזה עם יד אחת לאחורה, שיר, אולי תכניסי אותו להול. ואחרי דקה, שופ. החשיכה חוזרת. מידנייט, את יכולה להביא לי עוד כמה מהברכות של אחת שאני אצליח? שיר, שימי בינתיים את אברוס בשק, לפחות שהוא יהיה מוגן אם משהו קורה. לא, על אברוס יש את התיק שעושה בום בתוך הבור. או. אז שיר, תשמרי לו על התיק בינתיים. לסר רסטוריישן שלך לי זה? אז אין עשר אינספיריישן. אז פשוט שיר, תשמרי לו על התיק ותדחפי אותו לבור. אבל אז אם הוא יתעורר ויצטרך לצאת לא נוכל לשמור. אם הוא יתעורר הוא יכול לצאת מהבור לבד ואז הוא יצטרף אלינו. לא, לא באמת. אני אקח את התיק שלו. הוא לא מתנגד. ושם את התיק עליי ולוקח את אברוס, לוקח את הבור, אנחנו נוציא אותך. לא, אתה אל תפיל, אתה יודע אברוס. היי רותיי, תפסיק להיות שלטים.
אני פשוט אומר שבמצב הזה הוא לא יכול להגן על עצמו, אז עדיף שהוא יהיה בבור מוגן. אוקיי, אז יש לי סוד, בוא נשאר פה טיפה בפינה, נחכה. כמה זמן את רוצה לחכות? ניתן לו חצי דקה. חצי שעה. חצי שעה, חצי שעה, טוב. עד שמתורך. כלום לא קורה בחצי שעה, אתם יודעים מה... אתם פשוט מחכים לראות מה קורה כשהוא יוצא מזה? אז אתם מחכים רגע, אני מניח ששיר פשוט שמה את אברוס ככה שישען עליה, שיהיה סלאמפט עליה, ו... היא יורדת בפינה פה, מניחה אותו בפינה שיהיה יציב, יושבת לידו שלו ליפול, מניחה אותו כאילו על כתף. אז את מניחה אותו בפינה, והוא כזה ככה, אולי אפילו קצת ריר יוצא לו מהפה, ו... ואחרי עוד איזה דקה הוא כזה, הא! ומכיוון שאלון לא פה, אז פשוט אני אגיד את זה, שהוא מתעורר וכזה, מה קרה? איפה אנחנו? יש פסל של אל שקיירו זיהם. כן, ברוך הבא לארץ החיים, קח את זה. כן, אני זוכר שראיתי משהו... לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, לא ראינו פה חדר עם מלא קורי עכביש, או זה כל החדר עם מלא קורי עכביש? כל הקירות פה כל כך מלאים קורי עכביש, שבקושי רואים קיר. אתם רוצים שאולי נשים פה להבה לאורך קורי עכביש ונחכה איזה שעה, שעתיים שהכל יישרף ואז ניכנס? לא. האש לא מתפשטת על קורי להבה. זה לא מפריע לכם להתקדם, זה פשוט על הקירות. טוב, מה אני רואה כאן? אוקיי, אתה עומד בכניסה לחדר ומסתכל פנימה. אתה רואה חדר גדול, ופה, על בסיס בגובה... חצי מטר עומד פסל בגובה כמעט שני מטר של מה שנראה כמו אלף אפל גבר, עם, הוא מחייך בצורה שגורמת לך קצת לצמרמורת, ואתה רואה שהוא מחזיק ככה מולו פיגיון צמוד למה שלו, פיגיון גם לא נראה פיגיון סטנדרטי, פיגיון מאוד נבזה, והוא מחזיק ככה משהו מאחורי הגב שם. אוקיי, אני מסתכל מעבר לפינה, אין כאן כלום. שיר, רוצה לגעת בפסל, יכול להיות שזה עושה משהו טוב? או משהו רע? 22? מה זה? הדיספל? 22, כן. אחרי זה, מצליחה, מרגישה שמשהו קורה והאור שלה חוזר לצבע הרגיל. אני אף ככה מסביב לפסל ואני בוחן לראות מרקינג, כתובות, דברים של ארקנה. רגע, אמרנו שגם קיירו קיבל את הבון, נכון? נכון. קיבל את הבון כמו היום שוב. אז בוא נעשה לו ככה בינתיים. אתה רואה שאתה בא מסתכל מאחורי הפסל, נראה לך שכשאתה הולך קדימה הוא עוקב אחריך עם העיניים ורואה שאתה ממצמת מסתכל שוב, זאת אשליה. אתה מסתכל מאחורה, אתה רואה שהוא מחזיק חרב קצרה מאחורי הגב שלו. אוקיי, עצרו. שיר מתקרבת לפסל להסתכל עליו מקרוב, וברגע שהיא מתקרבת בהבזק הפסל פשוט מסתכל לכיוונה, מביא את החרב קדימה, משסף אותה חזק בהפתעה מקדימה, וזה. וברגע שהוא פשוט ככה, הוא עושה תנועה אחת, שנייה, הוא עושה תנועה אחת, פשוט, וחוזר למקום, לאותה תנוחה. אני אומר, דארנל, זה אתה? שום תשובה. אין תשובה? חבר שלך? לא, זה הבן דוג של האלפית השנייה. שיר חוזרת את זה גם באנדרקומו? מה? גם חוזרת על מה שאברוס אמר באנדרקומו. הוא אמר את השם, זה הכל. כן, היא שואלת, לא, דארנל זה אתם. לא. אבל מכאן אתם רואים שיש פה עוד דלת כפולה והיא מרוחה בדם. סימן טוב. סימן טוב, כן.
על ידי הדרך ולא רק על ידי קרבה? אני חושב שהוא כנראה מופעל רק על ידי קרבה, אבל בואי נבדוק את זה. אני אומר ואני ניגש ובודק מלכודות. גלגל חיפש מלכודות? מעולה. בגלל שצא לא כאן אנחנו נאלצים להסתפק בפלוס 4 הזה, אבל זה בסדר. אתה לא רואה משהו צדופן, ואתה גם לא רואה שלדלת יש איזשהו מנגנון. זה נראה פשוט כמו בלוק מאבן. אוקיי, אני מנסה לדחוף אותה. היא לא זזה. אני חושב שאני צריך כאן קצת עזרה. אמברין? זה הזמן שלך. מה? אמברין סופר חזקה. רגע, שנייה. קארו, אני מציע שתיתן קצת לגמדה להוביל. אם את רוצה להגיד משהו דברי. לא, אלא אם אתה רוצה להגיד משהו, דברי, כי כנראה שלא נשים לב אם אני מחפשת, מחכה לתורך. טוב, אז אמרת שהדלת מאבן, אני יכולה לזהות במשהו? גלגלי היסטוריה, או לא, גלגלי investigation ביתרון. נכון, זה ביתרון? או שזה דאבל פרופישנסי? טוב, תעני, דברי דאבל פרופישנסי, נכון? כן, דאבל פרופישנסי, אז פשוט גלגלי את ההיסטוריה שלך. זה בסקיישן שלך. רגע, רק להוסיף 8. פלוס 8? זה דאבל פרופישנסי. You are considered... you are considered proficient and double proficiency bonus. אם יש לו בהיסטוריה זה פלוס 4. זה עובד לאינטליג'נס היסטורי. כן, זה הכל? בסדר, שיהיה. זה 9. לא, זה לא סיסטוריה של גמדים, זה כל משהו שקשור לעבודת אבן. סבבה. זה נראה כמו פשוט בלוק של אבן שמשמש כדלת. לפי מה שאני מסוגלת להבין, כנראה הוא אמור להידחף או להימשך. לא ברור לאיזה כיוון ספציפית. וזהו. אין שום דבר, לא מזהה שום דבר מיוחד או... משהו כזה. כל מי שרוצה לנסות לדחוף את הדלת באותו הזמן, תגלו סטרינגס. בוא נעזור לך. כן, טוב. תודה שיר שאתה. שיר מנסה לדחוף, אבל יותר מושכת את הדלת. את דוחפת את הדלת בכל הכוח. את יודעת שרוב האנשים... רוב האנשים, וכנראה רוב הגבדים שהיית עושה אליהם את זה ככה, היו נופלים מזה, הדלת לא זזה מילימטר. אני מתחיל... או שכולם לבור ואני מסתגרת. חכו רגע, אני מחפש כתובות על דלת ארקנה, משהו שיכול אולי לפתוח אותה. לא, פשוט דלת מרוחה בדם. גלגל חקוף 4? You take 4 points of piercing damage ושמה על היד והגמדה החסונה לא צריכה לזה את הדלת והטיבית הקטנה והדלת נפתחת. אני לא מאמינה. שמה? אמבריל, את מובילה, go for it. כן, יאללה בוא נתן לו להוביל. הנה, אפילו מלודי תהיה לך על הכתף כדי שאם יש משהו בלתי נראה תגיד לך. או, תודה, טוב, אני נכנסת. ומלודי תהיה על הכתף של אמבריל. אוקיי, עכשיו היא זזה. כן. כולם כבר עקבו אחריי? אנחנו תמיד אחרייך. מרגישה הרבה יותר בטוחה ככה. אוקיי, עצרי שם. את נכנסת לחדר, זה חדר די גדול, אני חושב שאת אפילו לא מסוגלת לראות את כולו, אבל מה שאת רואה פה, דבר שצפון ממך יש מה שנראה כמו גרם מדרגול גדול שעולה למעלה,
וזה מסתדר לך עם העובדה שמעלייך יש תקרה, אבל איפה שאתה רואה את העמודים, איפה שמתחילים, אתה רואה גם את הסימנים השחורים על הרצפה, זה לא סימנים שחורים, זה פשוט שם מתחילה מרפסת. יש 30 פיט מעליכם, את מסוגלת לראות את זה, יש מרפסת וכל האזור פה באמצע פתוח לקומה למעלה. ופה יש מה שנראה כמו שטיח לצפון, ופה יש ערמת עצמות עצומה. ותמיד סימן טוב. כאילו אנחנו כבר לאט לאט מתקדמים בקומה הזאת ואנחנו עדיין לא קלטנו שום דבר חי פה. זה לא... מה? אדם על הדלת, כמה הוא היה טרי? לא נראה כזה טרי. יש פה עוד צד של מדרגות. סליחה, אני רואה את הנקודות השחורות, אני אתן גם לכם לראות אותם. זה פחות או יותר המסגרת של המרפסת למעלה. כן. יש פה עוד מדרגות. את רואה שיש של המרפסת מסוגרת על ידי מעקות מברזל בגובה מטר, שהם... יש מסגרת ברזל, אבל בתוך המעקה מורכב משתיב הערב של מה שנראה כמו קורי הכביש, וזה מה שמסוגלת לראות מכאן. עשויים מברזל או שתיב הערב של מישהו? לא, זה נראה כמו ברזל. אבל מוטיבים, המון מוטיב של קורי הכביש. אוקיי, אתם רוצים לחקור למעלה? כן, יאללה, בואו. כבר היינו ליד המדרגות, אבל... לפני הטרנטולה. טוב, תפתחו, אמבריל, תפתחי את הדלת שנייה פה למעלה. על איזה דלת אתם מדברים? על הדלת שעברנו או על המדרגות שם? כן, ליד המדרגות. אוקיי, אז בואי לשם, הם רוצים לפתוח קודם את הדלת. טוב, אוף. אוף. שאני אשתוק מלכודות לפני או שאנחנו אומרים... למה את הפסקת לאכול את החטיפים שלך, אמברין? את צריכה להבריא. לפני שהיא פותחת את הדלת, אני רק עושה עוד איזושהי בדיקה מהירה לקירות, לקורות, לראות שהכל בסדר עם הדלת הזאת. אוקיי, תבדוק. תקין. לא, אתה לא רואה שום דבר עושה דופן. אוקיי. אמברין, בזמן שהלכנו, יכלת לאכול את הבריס ולהתרפא לגמרי. כן, אם את רוצה להחזיר, היה 30, כמה גוד בריס היה? 30. אתה מטיל את זה כל לילה, נכון? כל לילה עד הלילה הבא. זה לא סיפור בכלל. לא, אין לי שום בעיה על זה, אבל הוא... אם יהיה יום קשה, אז יהיה לו פחות לחשים. זאת אומרת, זה אולי... העובדה שאנחנו שלושה ימים הביאה לו מלא. זה משהו שאולי... זה משהו שאם תביאו דרואיד למשחק אברון, זה יהיה החלטה מאוד מעניינת. לא, כי באברון, במשחק שלנו, מנוחה ארוכה זה 7 ימים, והטלת לחשים כזאת תהיה משהו מאומץ. אז זה צריך להיות הטלת לחשים, ואז לקוות ש7 ימים לא צריך אותך. אבל אוקיי, אבריל. זה לא שווה את זה. אז החלמתי. אבריל, אבריל, ממשיכים לשלם לך ל24 שעות. כן. אבריל, אנחנו מוכנים כשאת מוכנה. אוקיי, היא ניגשת לדלת ודוחפת, וזה לא זז. אוקיי, אני מתחיל את היד. אוקיי, חברים, תחכו רגע. גלגלי 1-4. אוקיי, הבנתי, היא הולכת לדלת השעי שם מול הפסל, אוקיי. שירה צריכה גיבוי? אבריל, גלגלי 1-4. את חוטפת 4 פירסינג דמג', שמה את הילד, שמה את היד על ה... את מעדכנת את ה-HP? כי אני לא רואה שינוי. כמה עכשיו ירד לי? חצי? הוספת 30 ותורידי 4. לא, זה אמור להוריד, אוקיי.
את חותכת את היד, שמה על הדלת, מנסה לדחוף בכל הכוח, היא לא זזה. נכון. דופקת להם על הדלת מבפנים, היא שואלת אותם בראש, שומעים את הפיק? אני אגיד שלא. אוקיי. וגם גם כששיר דופקת על הדלת, זה מרגיש כמו לדפוק על קיר מאבן. אוקיי, בואו ננסה אולי כולם לדחוף את זה. ולמען האמת, אפילו כשעברתם את הדלת מקודם, אתם יכולים לראות את העובי שלה, היא 5 פיט של אבן. אוקיי. שנייה. כששיר בפנים, מה שהיא רואה זה מה שנראה כמו סוג של אזור מנוחה. יש מנורות תלויות מהתקרה, תקרה בגובה 30 פיט, מנורות תלויות, יש טיב הערב של קורות תמיכה בתקרה שנראות כמו קורי עכביש, ומהם תלויים על חוטים דקיקים מה שנראה כמו מנורות, אבל גם בעיצוב כזה עכבישי. אני מדמיין לעצמי שזה כאילו עכביש על הגב שמחזיק את החוט, וחלק מהקורי עכביש התלויים אין בהם מנורות. יש פה באמת מה שנראה כמו חדר מנוחה, יש פה כלי אוכל, יש פה קישוטים, יש פה פופים ודברים לרגליים, שולחנות, והכל פה עם עיצוב עכבישי וקורי עכביש, ורוב הדברים פה שבורים, מרוסקים או קרועים. הרצפה... שנייה, הרצפה עשויה משי שחור ועם עורקי כסף בצורת קורי עכביש, וכל החדר מואר בסוג של dim light, סגלגל כזה. אמרת שי שחור עם כסף, זה לרגע קצת דברים מהמשחקים. עכשיו, think about that, אני חייב למלא מים כי אנחנו פה לעוד שעה בערך. שם שתמלת אתם בראש, זה רק חדר הרוס. אוקיי, תחזרי. יש משהו מעניין? תארת לכם שחרר, זה שתיים. גלדיאטורים. בדיוק. זה משהו שראיתם כבר? אני לא הייתי במקומות כאלה. אבל אני כן אשאל את ערן אם שיר בתור גלדיאטורית מזהה את זה כאזור מנוחה של גלדיאטור. לפני קרב. יש תקפוץ החוצה. זה יכול להיות מעניין לדמיין את שיר בתור גלדיאטורית, אבל בסדר? כן. הייתי יכול לחשוב שהייתה מת... יואל, הייתה יותר יכול לחשוב שהייתה מתה מזמן, אבל כנראה האויבים היו ממש חלשים. אין שחר, כן. סתם. האם שיר בתור גלדיאטורי? תרם. רגע, גיים סקרין. כן. האם שיר בתור גלדיאטורית יכולה לזהות את זה בתור אזור מנוחה ללוחמים לפני קרב עם כל זה לא נראה משהו ספציפית ללוחמים, אבל זה נראה כמו אזור מנוחה נחמד. הוא כנראה גם היה מאוד איכותי בזמנו עד שמישהו פשוט הרס אותו לחלוטין. יש שם משהו שנראה מעניין לקחת? אולי כמה מהנורות הדולקות היה יכול להיות נחמד, אבל זה לתלוש אותם מהחוטים שלהם. מה זה, איזה דבר? הריבוע הזה ש... זה המסגרת שמראה לכם את מרפסת למעלה, כן. איפה שאתה עומד, איפה שמלודי התקרה היא 30 פיט, איפה שאתה עומד התקרה היא 50, אם אני לא טועה. אז ערן, אז תיקח את ה...
היא תיקח את הזה, את הנורות, ותנסה לחתוך אותם ולקחת, לחתוך את החוט. אוקיי. אוף, לקחת אחת. ברגע שאת לוקחת אותה, הנורה מתנתקת מאוד בקלות, ויש לך עכשיו עכביש כזה הפוך עם מקום לנר, אבל ברגע שאת לקחת את זה, זה נחבא. הנורות נחבות שם מנתקים אותן, והיא פשוט מכאן. היא עכשיו כשהיא מתקרבת 5 פיט, היא מרגישה שוב את הקשר לנורדים, שתגר לאיפה שהיא מרגישה את הקשר. אוקיי. אוקיי, אבריל, את רוצה להוביל למעלה לראות מה יש שם? יאללה, בוא ננסה. מדרגות מימין או משמאל, מה אתם אומרים? זה לא משנה. מה שאתם חושבים? זהו, כל עוד אין לנו מידע אחר, זה לא משנה לכאן או לכאן. יאללה, אני אבדק משהו. אוקיי. אתם עולים משם. שהיא רוצה להיות פה. אברוס לא נמצא איתנו. אני רוצה להיות שם. מדרגות משמאל. שיר הולכת למדרגות מימין, רק כדי לסבך אותי, בסדר. לא, אבל סתם. אוקיי. אני רואה רק שחור דרך אגב. אני לא יודע למה. אוקיי. למה אתה כזה רואה שחורות, אלם? פלוס 6. ואתם נמצאים בקומה העליונה. שנייה, אני רושם לעצמי. פלוס 6. אוקיי. סליחה, אתה צודק. אתם יוצאים לפה, אתם רואים את המרפסת ואת את המעקה המוזר הזה. ואז אתם רואים פה במין גומחה מדרום, דבר שיש פה יציאות עם כל מיני דלתות סביבם, ופה בגומחה הזאת יש על הקירות בין הדלתות תלויים בין כל דלת מגיני ברזל, ופה אתם רואים פסל של עכביש ענק. וכן, אתם יכולים לראות שזה פסל עכשיו. אני רואה פה איזה מוטיב. לקחת למגן. כן. מה? אני לקחת לעצמה מגן. אוקיי. בודק מלכודות על הדלת הזאת. רק מאיזה חדר שאני אכתוב כשאני אוסיף מאוסף המגנים של שיר? נהיה, זה 8, לא, 10, 11 בי. 11 בי, תודה. בדיקת מלכודות על הדלת הזאת. רגע. ניגש לדלת בדיקת מלכודות. לא, אתה לא רואה משהו יוצא דופן. זו דלת? מה אני עושה? זו דלת. אני רצה לתוך הדלת, סתם. אני מצליחה לראות משהו שכתוב על הדלת, מצליחה. שנייה, גם המגינים, גם מגן הוא נראה, הוא עם מוטיבים של עכבישים וקורי עכביש. הדלת... אתה ליד... תעלה למעלה לצד שמאל. הדלת הזאת לא מתנגדת כל כך, את דוחפת אותה? והיא נפתחת. מה שאת רואה לפנייך זה 11, כן, זה דבר שני, יש אח גדול מצפון, הוא כזה עשוי מקשת כזה יפה, ויש בתוכו ארובה שעולה למעלה, וזה נראה כמו משהו שבעבר אולי היה איזה חדר מגורים, יש פה שטיח שקצת קרוע, מה שנראה כמו מסגרת של מיטה שנשברה ונזרקה הצידה, הכיסא מברזל שנראה כאילו עם מוטיבים עכבישיים אבל עדיין עומד יחסית, ומה שנראה כמו שריו של ספסל קטן. אני מרים את השטיח. של מה? ספסל קטן. ספסל. יש עוד
It's hard wood floor, זה מאוד נחמד, ואתה מרים את זה ויש עוד כזה. אין שום דבר מיוחד. האם יש משהו, חפצים נסתרים באחד מהדברים האלה, משהו מוחבא באח? גלגל investigation. אוקיי, כמה יש לכם לאינבסטיגיישן? פלוס 8. קבל אדוונטג'. שתיר מתיישבת על הכיסא של הברזל. ומידנייט מסתכלת כלפי מעלה. אתם עושים סיור מהיר, ואברוס, מידנייט מטפסת מעלה הרובה? כן? אני צריך שתגיד לי, כי אני לא תמיד רואה מה שאתה עושה. כן, אז היא נתפסת, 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 ואני חושב שהיא יכולה גם אפילו לראות את זה מאוד מהר, שזה ממשיך 30 פיט ואז יש שם קייבין, חסום על ידי אבנים. בזמן שאברוס מחטט בתוך האח כשמידנייט צועקת לו מלמעלה, it's fucking stupid, ואז הוא כזה רואה משהו מוזר, מוזר בקיר של ה... של האח, ולוחץ, ודלק קטנה נפתחת החוצה, ואתה רואה בפנים שני מבחינות אדומות, ולהיות בנוזל אדום. וכנראה מצפתל. כנראה, ואני אשם בתיק, תרשמו, אני ארשום בינתיים שתי מבחינות אדומות. שהנוזל אין בו דם. אבא רוס, אתה שומע את ה... שום דבר. אני אף מחוץ לחדר בזמן שאני ממלמל חוד החנית עליך. חוד החנית. מידנייט יוצאת מגבריגת על ראש כנראה בצבע שחור. אני חושב שיש קטע כזה ב... נו, איך קוראים לסרט? מרי פופינס, שהם ככה יוצאים מהאח והם כולם כאלו ככה מפוחמים לגמרי, אז ככה. אתה יודע, שחר? אני מוריד לך, אחד. איזה חדר זה? זה חדר 11C. טוב, שתי מבחינות אדומות, אנחנו נעשה בדיקה שלהם אחר כך. צ'ים צ'ימני, צ'ים צ'ימני. אוקיי, בוא נמשיך ללכת. יאללה. אני רוצה אתכם, ראיתי משהו ממש בזה, פתיחה. אם אתם רוצים לעשות, לצלם את עצמכם עושים סקס, תעשו את זה שמאחורה יש סרט של דיסני. זה אף פעם לא יעבור, ואם זה אי פעם יתפרסם, דיסני כבר ימצא את זה ויוריד את זה מהרשת. נראה לי שכיום מספיק לנגן בקולי קולות איזשהו שיר פופולרי. מלכודות? בלגנים? לא. יאללה שיר. שיר. יאללה. אתם פותחים את הדלת וזה נראה חדר מאוד דומה לקודם, רק בלי שטיח. אוקיי, אני מנסה עוד פעם את הקטע עם הארוך. זה לא עובד הפעם, הפעם אין... טוב, אני עושה חיפוש בכללים. יש לי חוזרת להרים את השטיח. מידנייט מתחילה לטפס בארבעה. גם זאת חסומה מאוד מהר. לא, בדחתם כבר. לא שאתם רואים. אני לא מזהה שום דבר על הארובה. אני מזכיר 26. כן, אתה לא רואה שום דבר עושה דופן. אוקיי, יאללה. טראפס. לא טראפס. ואתם פותחים את הדלת. על הקיר המזרחי יש מה שנראה כמו מראה במסגרת מרובעת. מסגרת מ... מסגרת מאבן, אבל עם גולגלות דמויות אדם מושקעות בתוך האבן.
ויש פה ארון בגדים מעץ, מאיזשהו עץ גלגל ליד הקיר הדרומי, וזהו. כן, כשמסתכלים על, על, על המראה, אז גם במסגרת יש מה שנראה כמו סוג של תבליט של ענפים מטפסים ועוברים דרך הגולגלות. נראה לי. אני לוקח ענף ואני נוגע במראה. שנייה. ומה השפות שלומדים? קומן ואביסל. דברים מסוגלים ללחוץ על languages. אני מנסה, languages לא נותן כלום. לא? אוקיי, languages לא נותן כלום. מה אתם יודעים לדבר? זאת אומרת, אני יכול כנראה לבזוח את זה יותר מהר. כתוב מתחת למסגרת, יש איזשהו כיתוב בשפה שאתם לא מכירים, חוץ משיר. שיר מכיר על השפה הזאת? Under common, Elvish, Draconic, שאף אחד מהם לא? לא, אבל שיר... אני מכירה? אבל שיר יודעת שזאת סלסטיה. שיר אומרת, זה נשמע לי דברים שהכהנת הגדולה הייתה אומרת. אוקיי, מה רשום שם שיר? המתים יודעים את רגע, מידנה מתקרבת לפסל? אני לא שומע אותך. אומר משהו? אומר פוינט. ברגע שמידנה נעמדת רק ליד הפסל, אז... אה, זה לא נכון, אבל בסדר, אפשר לעשות את זה עכשיו, כולכם תגידו יוזמה. למה אין לו abilities? שמה לא שמתי לו abilities, תנו לי רגע. אה, לא לכל אחד חייבים להיות abilities. לא, לא, חייבים להיות abilities. אחר, 20 TV. רצים קדימה כולם. שנייה. יש לי. לא, אם לא טועה, האדוונטג' שלה קיים רק אם היא עושה רייג' בסיבוב הראשון. לא, היא ממש מחר. אבל זה מוזר, למה שהיא תעשה רייג' לא... למה לעשות רייג' לפני שיש קרב, אבל זה מוזר. לא, היא יכולה, היא מקבלת יתרון אם היא עושה, אם היא מפעילה את הרייג' בשביל זה. אני חושב אבל שהוא צודק, תבדקו. אין סיבה לברבר להיות ברייג' לא בקומבט. זה נקרא פרל אינסטינקט. אין פה שום עניין של רייג'. If you are surprised, okay. אז אני לא surprised. You can be unsurprised if you rage, זה הרעיון. לא, יש לי, יש לי, there you have advantage on an initiative roll. פלוס אתה לא יכול להיות מופתע אלא אם כן על התואר הראשון אתה רייג'. כן. אז ברגע שמידנט מתקרבת לפסל, הוא ככה משתחרר קצת כזה, פורס את כל הרגליים שלו, מסתובב אליה, ומה הנשתי שלו? חמש. מסתובב אליה. אבל הוא עושה את זה לאט, אז... הוא צריך להתמתח. אז, קיירו לא יודע את זה, שיר לא יודעת את זה, מי נתת את זה? מה קיירו לא יודעת את זה? יש את זה? אוקיי, למה יודעת, קיירו כנראה, תשוב, אתה מעצבן עם ה... אתה והלרד שלך. אני אשוק את זה, רק למקרה ששכחת. אתה והלרד שלך, כן. אני חושב שזהו, לא שמעתי את שחר אומר, אני הלרד. אני משלם. Yes, you be a good lert.
לא, זה ככה, מינט בא לזה, והכביש פשוט כזה מתחיל ככה להסתובב לכיוונה, ואז קיירו קולטת, מסתכלים ככה על קיירו, זום על העיניים שלו כזה, והספיידיס יש לך טינגלינג, ליטרלי. אתה כרגע לא רואה אותו, תשמע אותו. אסור להסתכל. טוב, אני אזוז 20 פיט לכאן. אוקיי, אני רואה את הכביש, הכביש רואה אותי, ואני הולך... I'm trying to put a spell on it. What kind of spell? אוקיי, בוא נעשה old monster for good measure. עכשיו, אני בטוח שאתה מצפה שאני אגיד אני משתמש באינספיריישן בשביל זה? אבל הקטע הוא, אני לא. כי, ונחש למה? כי זה קונסטרקט, אתה רוצה להגיד לי? כי כנראה יש לו מיניבו לעוד... הוא נכשל בכל מקרה, נכון? יש כבר יתרון, כי זה כנראה ג'ייד ספיידר קווין. או איך שלא קוראים לזה, כי השתמשתי בזה כבר מיני התחקנים שלי. לא, יהיה קונסטרקט שעמיד לסוג כל סוגי הקסמה באשר הם בבאפלט. כן, הקונסטרקטים הרציניים הם בדרך כלל של המאג'יק רזיסטנס. אוקיי, אבל שיר עדיין לא פה, איפה מידנייט? מידנייט מסתכלת עליו, היי, הופכת לגרגויל, כי זה מצחיק, זה פחות אותי. אוקיי, שלוף את הגרגויל שלך. שלוף את הגרגויל שלך, אתה רואה, לא מוכים מהכיס טכניק. אין לי מושג מה הולך פה. זרוק את ההידייס שלו. זרוק את ההידס שלו וכמה AC יש לו? 59 אוקיי שאלה, הספיידר הזה זה נראה שהוא פרלייזד או שזה נראה שזה לא עשה כלום? זה נראה פרלייסט. אוקיי, אז סתם לא תקפה, אוקיי. מל טו סטון. כלפי מטה. כן. אבריל, עוד עוד עורך. אברוס. נכון, אתה רוצה להיכנס לרייג' כדי לא להיות מופתעת? כן. סבבה, בואי נעשה את זה. תורידי רייג' אחד, ותורך. באמת אני אעשה פול אטאק. הוא כן. הוא כן? הוא פרלייזד. הבית פוגע ואמרנו שהוא עושה עוד 6? עוד 5. אוקיי. וקלוז אני מתייחס ל-17 ו-8 כתקיפה אחת. פספס, לא חודר את השריון, זה כן חודר את השריון. עוד 6. תגרגל עוד 6, יואל. You scratched it. אוקיי, אבריל is raging. איך אנחנו אמרנו rage? ככה. אוקיי. האם אני יכולה לזוז, לשלוף את הנשק שלי ואז להמשיך לזוז, או שאני חייבת קודם לסיים את התזוזה? את יכולה לשלוף את הנשק כחלק מהתקפה, אז זה לא בעיה. זה אפילו נחשב object interaction. תזכרי את על מטתי יש לך תזוזה 50. כמה HP יש לך? לא אמור להיות לך יותר?
לא רפית את עצמך. יש לי יותר, למה זה לא התעדכן? תעדכני בבקשה. אמור להיות לך 121. כן. עכשיו זה אמור לעבוד. לא, זה לא. תוודא שנייה שהטוקן באמת מושך את ה-HP שלה. אני לא רואה שה-HP משתנה בדף דמות בדין דביונד. כן, אני כותבת, מרעננת וזה חוזר. לא, את צריכה לכתוב כמה נזק, את צריכה לכתוב ליד ה... אוקיי, איפה שכתוב את ההיט פוינט של הקופסה הזאת, יש לדבר אצלך כפתור של היל ודמג'. את צריכה לכתוב ברווח שביניהם כמה, ואז היל או דמג'. אז תכתבי 30 היל ו4 דמג'. זה חוזר. I don't get it. לא, עכשיו אני רואה את זה. לא, אני רואה את זה, עכשיו זה נכון. כן, אצלי זה עדיין 95. אני לא יודע, זה נכון? הטוקן נכון. אז תעשי תורך. סבבה, טוב. אז אני יוצאת החוצה בתעופה למטאטה. איך אני עושה את זה? אוקיי, עכשיו זה שוב יתאפס. מה קורה פה? יכול להיות שדף הדמות פתוח עד כמה מחשבים בזמן? אני תמיד פותח אצלי, אבל זה מרודן. אוקיי, עכשיו אני רואה את זה בסדר. כן, כמה את זזה לאן? מספיק בדיוק בשביל לצאת החוצה, כן. 35 פיט? 35 פיט. משאיר לך עוד 15? זה 50. כן, אז את יכולה לזוז לפה, וזה משאיר לך עוד 15. סבבה, ועכשיו אני יכולה להתקיף ולנוע בו זמנית? קודם צריכה להגיע אליו. לא, את קודם צריכה, את או עושה את זה או את זה, אז זאת אומרת, את יכולה להגיד, אני ממשיכה לזוז לסוף התנועה שלי ואז מתקיפה, או מתקיפה ואז זזת התנועה שלי, איך שאת עושה. אז אני עכשיו ממשיכה לנוע לכיוונו, מספיק בשביל להיות צמודה אליו. זהו, אז זה ייקח לך את כל הפעולה גם, כי זה מעבר לטווח הרגיל של התנועה. אוקיי, אז אני עוצרת שם, אני שולפת את שני גרזנים הגרזנים הקטנים שלי שאני יכולה להשליך אותם ואני זורקת אותם עליו. אז את זזה עוד לכאן ואז משליחה שני גרזנים. כן. אוקיי, okay, do it. Are you reckless-ing? את לא צריכה. הוא לא יכול לעשות בית שם מכיר. No, you don't need... No need to reckless. אוקיי, אני צריכה לעשות פעמיים בגלל שזה שני גרזנים? אהה, וגם ביתרון. עוד אחד. זה לא יכול להיות יותר טוב, אבל זה גרגלי ביתרון. תגרגלי שוב? זה הגרזן השני או זה האדוונטג' שלה? לא, זה השני. אני חושב שמשה את הראשון כי היא לא יכולה להוציא אותו מ-20TV. אוקיי, אז שניהם בגרו אותי חצי פעמיים על ההנדקס הראשון כי זה הקריטי. לא, אבל היא לא 5 פיט מהמטרה, זה לא אותו קריטי. אה, נכון. נכון. זה אמור להיות לא קריטי. אוקיי, אבל זה עדיין עושה 13, ואז תגלגלי אחד רגיל. לגלגל שוב את ההתקפה או את הנזק? שנייה, רגע. אני כן צריך להיות בטוח על משהו. למה? זה יגלגל אחות אוטומטית נזק? אני לא יודעת שזה אפשרי. רגע. גרגויל עשה 12 נזק, נכון? יש לך פלוס אחד לכל תקיפה, אתה צריך להזכיר לי את זה, או לכוון את זה איך שהוא בפנים. הבית, רגע, בית פגע והיה קריטי. 14 אתה אומר. סבבה, אוקיי, כן, זה הגיוני לי. ו... ומוגדרים כמאג'יקל, כי אני דרוי. כן, זה מוגדר כמאג'יקל? כל הדרואיד קריצ'ר מוגדרים כמאג'יקל. מי לבל 6, your toxin beast form count as magical for the purpose of overcoming resistance. Fine, if you have to be that way. זה הכלל שאני בוחר, זה לא אני. תני לי עוד נזק של הנדקס, רגיל. אלא, אני שולח לך את הצילום המסך של איך לעשות את זה אוטומטית. אבל אתה יכול פשוט ללחוץ על ההנדקס בצ'אט כרגע. איזה מהם? הרגיל, לא הקריטי. אני לא יודעת מה ההבדל ביניהם? זה שגלגל 20 טבעי, לא הוא. מה שלא בירוק. תלחצי על הנדקס שאין מעליו מספר ירוק, כן.
Nice roll. Very nice. אבל זורק את הגרזן וזה פוגע ככה בפסל, chips it a little, ואנחנו רואים ככה מעליו קופץ הכתובת resistance. אוקיי, אברוס, לא משחק? פסל. Wisdom save. You're surprised. הוא בסדר. No longer paralyzed, אבל זה התור שלו. תור קיירו. למה נגמר לי המוזיקה? רגע, הדיסי שלי הוא 19. 19? כתוב 18. אז הפעם אני באמת אגיד לך דווקא מה שכתוב זה מה שאני קראתי, תעדכן את זה. No longer paralyzed. תורך. פעם הבאה תעדכנו את הנתונים שלכם. אני גם אומר שזו רמאות. אני לא מעדכן את הנתונים שלי כי אני מחליף צורות, אז זה... לא, זה הגיוני שאתה לא עושה את זה. קיירו, מה אתה עושה? אז אני רואה שהוא לא עוד פרלייזד, אז אני אעשה את זה שם. כן, הוא כזה ככה, הוא מסתובב לכיוון מידנייט, אתה פרלייזד ואתה רואה שהוא כזה, ואז עכשיו הוא כזה, הוא שוב ככה מרים את הטלפיים שלו לכיוון מידנייט. הבונוס שלך הוא 8 ועוד 2. איך אתה מגיע ל-19? עוד פעם? הבונוס שלך הוא 8 ועוד 4 מקריזמה זה 12 ועוד 4 מפרופישנסי זה 16. רגע, אני חושב שאני יודע מה הבעיה. כן, זה מה שאני חושב שקרה. ואז... חכה רגע, אני עושה לו רגע אנטונד. זה אמרתי לך, תשאיר אותו תמיד אנטונד. כן, כן. הבעיה שכשאתה עושה אותו שהוא לא אנטונד, אז אתה לא רואה שאתה כאילו טכנית נחשב אנטונד. אז כן, בכל מקרה ה-DC שלי הוא באמת 18. כן, זה היה לי גם מוזר שזה היה 19. אז בכל מקרה זה בסדר. משום מה, אני עדיין רואה 19, והספל אטאק שלך הוא 11. אומרו את 10. כן, הבאגים המוזרים, כן, אמרנו it doesn't stack, אוקיי. כן, אוקיי, אז לגיטימי, זה לא רמאות, ייי, ניצחתי, תוכה, מה אתה עושה? אלדריץ' בלאסט, אוקיי. כן, שניהם פגעו ודחפו אותו. שניהם פגעו... לא, שניהם פגעו ודחפו אותו, והוא זז אחורה. בסוף תורך, לא. בסוף תורך, אתה רואה אותו ככה פוער את הפה שלו, הסילי שלו, ועושה מכזה על מידנייט ואבריל, ואני רוצה שכל אחד מכן יגלגלו wisdom saving throw. Slow. אבריל is slowed. ואני לא רואה אותם! God damn it! הדרך לפתור את זה haste. יאללה שיהיה. אם אני עושה לה haste. Midnight is not slowed. Slow. haste מבטל slow, אם אני זוכר. תורשיר. תורשיר. זה עזר לפה כמובן עם אברוס איתה למטטה.
ו... היא תישאר פה, זה מספיק טוב. ואם דבר ראשון תיתן מבט רציני בקיצור הזה ותגיד לו, פויה, תטיל, מיינסטרס. אוקיי. אם אתה זוכר, זה מאפשר להם לקחת אך ורק מוב או אקשן או בונוס אקשן בתורה ממנכשלים. הוא הצליח, קריטי! וואו. המספר היחיד שיכול לעצור לו. יש לה מינוס ארבע לאינטליג'נס. מינוס ארבע לאינטליג'נס. הראשון ניתז לו מהגוף אבן, השני עושה יותר נזק. מידנייט. אוקיי, יואל, אתה ב-200% אצלי, אם אתה יכול איכשהו להגביר את עצמך, אני אשמח. אוקיי. מידנייט תזוז 5 פיט אחורה. כן. תתפוס את הגמד, ואז תזוז 15 פיט קדימה. זה עולה לך 35 פיט תנועה. תודה. So, you can only do it to here. זה כן, מה שאבריל ראתה זה את הכביש פוער את הפה שלו, פותח אליכם איזה קון של אנרגיה, and then everything started moving so fast. וזהו, כן, אוקיי. אז ואז את רואה את הגרגול הזה במהירות על, טס לכיוונך, תופס אותך בבגדים ומושך אותך איתו. ואת שומעת כזה, אבריל את בסדר? לא, זה שומעת... היא שומעת זה פי שתיים יותר מהר. אוקיי. היא נחשבת שמאל, באמת? היא מדיום. לא, דוורף הוא מדיום. דוורף אמור להיות מדיום. הוא מדיום. בכל מקרה אני משקיע, יש לי מספיק מומנט להשקיע גם וגם וגם. ואז אני עושה מולטי אטאק קיבלי. Just because. עשרים ושלוש פוגע וחורט קצת. ואני עושה לה עכביש תחת אחד חרה. אבריל. You can only do an action or a bonus action, ואם אתה עושה מולטי אטאק אתה יכול לעשות התקפה אחת. רגע, אז יש לי משהו שמאפשר לי לתקוף פעמיים במקום פעם אחת? כן, יש לך... וזה יכול לבונוס אקשן, אז זה ירד שתיים כאילו, אני יכולה לתקוף פעמיים או פחות מזה? את יכולה להשתמש רק באקשן או בונוס אקשן, ואם את עושה התקפה, יש לך רק התקפה אחת. מוריד אותך להתקפה אחת בטוב. אוקיי. Because you are so slow. אוקיי, אני מוציאה את הוורהאמר שלי. ואני מרביצה איתו לעכביש הענק. בינתיים כולנו מסתכלים על זה ורואים את זה כזה... רגע, לפי... רגע, עדכנו את הרייג' טייבל או שאני סתם מדמיין? מה אתה מדבר? לא... יש טייבל לרייג'? לא חשבתי, כן, זה טייבל. לא חשבתי שיש לה ארבע כבר. אוקיי, הייתי בטוח שזה מתקדם הרבה יותר לאט. אוקיי, פיין, וואטאבר, don't mind me. פיין. אוקיי, אז איך את מה עושה לו? אז אני מוציאה את הוורהאמר ומרביצה לה עכביש, בהילוכתי. כן. כולם כזה מסתכלים אחד על השני. כן, אני מנסה את זה. רגע,
אני הולך להכין קפה. זה עבד? הגמדים לוקחים את הזמן שלהם. אתה רק צריכה לומר אם זה חד יד אני יודע. כן, זה חד יד אני יודע, אני את משתמשת בכלל במגן? כן, את עם שילד. אז אנחנו נכנים שזה חד יד אני, אלא אם כן דברת אחרת. זה ספציפי, הוא נראה לי חד יד אני. כן. השילד לא השתמשתי בו כרגע. אוקיי, אז אני מבין שלא בוחרים ב-11. אם את בלי שילד, אז תורידי את השימוש בו מהדף דמות כדי שהוא לא יחשב לשריון. אני אמליץ לך להשתמש בו כי הוא נותן לך הרבה שריון, אבל בסדר, מה שתחליטי. כאילו שכל הנשקים צריכים להיות מסומנים בו זמנית. מה זאת אומרת? לא, לא מדברים על נשקים, מדברים על מגן. מה שאת משתמשת בו, את מסמנת. כן. אז זהו. אנחנו, אוקיי, את מסמנת באקוויפמנט את מה שאת רוצה שהשימוש שלו ייראה לך. עכשיו, אם יש לך הנדקס בחגורה ואת לא מחזיקה אותו כרגע, אבל את רוצה במסוגלת לשלוף אותו ולזרוק, תרגישי חופשי לסמן אותו כמשומש, הוא נחשב בשימוש. אבל המגן בשימוש רק אם את מחזיקה אותו אקטיבית. אוקיי. אז כרגע לא, אני מניח שה-IC שלך נמוך יותר. 15. שנייה, אוקיי. הרבץ לו עם הוורהמר ואת רואה שגם, זה לא עושה לו כמו שאת מצפה שזה יעשה. לא קסום. הוורהמר לא קסום. אברוס. רגע, וואי, מי טרן? תעזוזי 5 פיט אחורה. אני גם מזכיר לך שאת יכולה להשתמש ברקלס, אבל זאת בחירה. אני אשתמש באינספיריישן על זה רק יש לי הרבה. כאילו... לא, לא, אתה יכול להגיד את זה כל פאקינג שנייה, אז כאילו... עדיף לי זה. מה DC? 16. הוא הצליח! זה היה כביש מלומד. טוב. כביש עם ניסיון. שומר פה למקדש כבר הרבה זמן. כן, זהו. גם לבדי הוא גלגל 20 כדי. היה לו מספיק זמן להרהר במשמעות החיים והכל. זהו? זהו? גם אותך, אם אתה יכול איכשהו להגביר, אני אשמח. רגע, אני יכול להגביר אותך? לא, אתה 200%. כן, כן. אוקיי. אוקיי, אני יודע מה הבעיה. איכשהו בהתחלה, כולם מדברים נורא נורא חזק ואני מחליש אתכם. ואז עכשיו, כשזה באמת חשוב לשמוע אתכם, כולם דברים נורא חלש. עכשיו זה המוזיקה, היא עושה לך בלנס ב... לא, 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 בהתחלה, כשאני ש... אני תיקנתי את הווליום של הדיסקורד שלי בגלל המשחק האחרון. אני מחליש את המוזיקה לפי מה שנוח לי לשמוע. עדיין אני אשמע אתכם. אתם יכולים להכניס איך שאתם רוצים לעצמכם. אבל בגלל המשחק האחרון, הגברתי את הווליום של דיסקורד, וכשתחלנו את המשחק הזה, כולכם נשמעתם נורא חזק. אז החלשתי. אני רוצה לומר את המוזיקה, אני לא שומע גם כשזה הדבקס. האמת, אני גם לא שומע. באמת? ברול 20 אתה צריך להגדיל. כן, אתה יודע שהרול 20 לא מושתק. אני משתדל שזה יהיה משהו שעדיין אפשר לשמוע, אבל אפשר לשמוע אתכם מעבר לזה. אוקיי. הפסל, אתה רואה אותו ככה מרים את כל הרגליים הקדמיות שלו, והוא עושה... אני רוצה לוודא שאני לא שובר משהו. כן, הוא עושה פוק פוק למידנייט ופוק פוק לאבריל. אני צריך לשאול אותך שאלה חשובה אחת. כן. האם הוא מוגדר magical weapon? Yes, it is a magic weapon. אז על מידנייט? Yes, it's a magical weapon. ושניים על אבריל. כל אחד מהם זה חצי, אז זה הראשון זה 12, והשני זה 20. אז סך הכל 32. כן. טוב. ואני אגלגל משהו שאתם לא אמורים לדעת עליו. אוקיי.
גלגל. מה אתה מגלגל? תור קיירו. טוב, אני רואה שהדבר הזה עושה יותר מדי נזק ממה שחשבתי. So I will hold that monster. הולד! הולד! כן, אני לא יודע, הוא גם צריך להוציא כמעט 20 טבעים בשביל להצליח בזה. אגב, אין לי מושג למה כשאני זורק את זה הוא לא מראה את ה-DC משום מה. It is held. Yes it is. And you stay there. אוקיי, ואני... שירת, תהיית מתקרבי. אני מתקרב. שירו לקוט להתקרב. אוקיי, שיר. שיר. תעוף לפה ותצמד אליו, אני מניח שזה 5 פיט מהכביש, או שזה עוד אחד למטה? לא, זה 5 פיט מהכביש. לא, זה 10 פיט מהכביש. אתם שומעים בקשר הטלפתי, אתם חושבים שיחסו עלינו לשבור את זה? את חושבת שאכפת לנו? בדיוק. רגע, ושיר תעשה... יצורי קרקע שלא חיים עם הדראו באותו מערה ומידניין שמכירה את הדראו וכאלה, כן, הם יתפסו עלינו חייבה. אני לא חושב שזה משנה כל כך איתו הנוכניתה. רגע, נתקע לי הדיסקורד? לא, נתקע לי ה... רגע. אוקיי, נראה לי שחזרנו? כן. האם הכביש סמוד פה לקיר אבן? כן. כן. סבבה, אז שיר... תזיז את המטה שלה מצד שמאל למעלה, לימין למטה, לשמאל למעלה, וחזרה, ויצא משם ארבע קרניים. צללים על הרצפה, ותראו על הרצפה צללים עפים, ובומים על היצור. Ooh, what does that? Is that Eldritch Blast? In Quicken. Quicken Eldritch Blast. Okay, הכל ביתרון, אז... לא? או, וואו! ראיתי את האוטו קריט, שהוא כבר יצא איזה אוטומטי, במקום שנצטרך לגלגל שוב. אוקיי, 24, 12, 8, ועוד 22. אאו. וכשאתם שומעים את שיר מטילה את שניים ביחד עם הקוויקט זה משתלב וכמו שיוצא לו הכל זה ותארו לכם, הגמדה לא מבינה מה היא רואה עם הסלואו הגמדה רואה מפס לייזר אחד זה כמו הבדל בין ה... זה כמו ההבדל בין הסטורם טרופר שיורה עם הבלאסטר רייפל שלו לבין זה שמשתמש בבלאסטר גאטלינג גן כזה. אוקיי, מידנייט. מידנייט תעשה פה לאטאק שלה. למה לא? לא? טוב, עוד אחד. דאג' עם אוטו קריט. זה פוגע, כן. קלוז וקלוז והש... כן, זה לא ה-12. אז הראשון זה 6? הראשון הוא 12 כי זה פלוס הנזק מהפגיעה השנייה כאילו, כי הוא לא גלגל את הקליץ. לא, זה שני בייטים, זה יוצא 6, כי זה פחות 1, כי יש לו פלוס 2 והוא צריך להוסיף 1. anyway, השתיים האחרות לא עושות נזק לאבן. לא, לא, יואל, אתה צריך להוריד 2, כי להקריט אתה לא צריך להוסיף את המון. לא, רגע, אמרת שיש לך פלוס 1 להתקפות גם, אז השנייה כן פוגעת. אז זה עוד 6. או, אם מסתכלים על השני זה עוד 5, אז זה אומר 6 ו-13. שזה יצא אותו טיפול. זה אומר 6 ו-13. אוקיי. זה אקשן. זהו. אני רק שולח לכם איך עושים פורס קריט ותרצו לראות. אבריל.
אוקיי, עכשיו אני משתמשת ברקלס אטאק. יש לי גם עכשיו רק התקפה אחת? כן. אתה צריך רקלס, הוא הלד. אוח, נמאס להיות איטית. טוב, אז אני מרביצתה לו שוב עם הוורהאמר שלי. תסמני את הפורס קריטיקה לפני. פורס קריטיקה? הוא שלח תמונה בצ'אט של OOC, אני מניח שזה גם ב-Advanced Option. אה לא, זה לא. זה לא ב-Advanced Option. כן, כן, זה ישר בהתחלה. פורס All Attack Critical Hits? כן, האם את ב-Rage ואת מגלגלת למטה, את יכולה לסמן את המילה Rage. זה ככה כתוב. כן, לבבר איש מיוחד. ואז זה יוסיף לך את הנזק של הרייג' שנראה לי פעם קודם שכחתי. או, יכול להיות משלא הוספנו אותו. רייג' זה חשוב. פעם קודמת זה היה להוסיף את שלוש. אז תסמני את ה... I'm raging! סימנתי רייג' אחד. לא, תסמני בתוצאה. איפה שיש את הפוסט קריטיקל בתמונה ששלחתי? אם את מגלגלת למטה יש לה עם רייג'ינג צריכה לסמן. כן, את צריכה לסמן את זה כדי שזה הוסיף את הרייג' שלך לנזק. אוקיי. זה פלוס 3, נכון? פגעת פעם אחת. כן. אבל זה עכשיו נזק רגיל, אוקיי. אז זה עוד אחד מוגע. שחר אומר שהקיירו לא חזק עם ה-Hold Monster. אבל זה רק שני ספלים, ואז אני צריך להחזיר אותם. וזה אקשן שלם. אקשן שלם. אם היית טיבית, היית מחדש כל חצי שעה. כן. אתה הוספת למתקפות שלי רק 22. רול יור וורהמר. רול פורס קריטיקל סימנתי. כן. ואת הרייג'. סימנת את הרייג'? אני לא מוצא את הרייג'. זה מתחת, זה בתחתית האפשרויות הבסיסיות. תתחיל למטה. צריכה לגנול את זה, יש לך גלגלת. אובססיה. את פותחת איפה שיש לך פורס קריטיקה, בצד ימין יש לך גלגלת, מגלגלת עד הסוף למטה, ויש לך את רייג' בתחתית. יואל. אתה יכול להוסיף בקוסטום רול שלך פלוס אחד ופלוס אחד לדמג' ואז פשוט תזכור את זה. ב-Beyond 20. לגמד יש נשק אחר, היא לא השתמשה בו. כן, אני אצטרך, זה יבזבז לי תור להחליף ביניהם. לא, לא, אבל צריכי להפיל את הוורהמר. כן, צריכה להפיל אותו לרצפה. זה די ככה... לא, בשלפת אחרת. אוקיי, אז אני זורקת אותו לרצפה. זה כזה... BAM! Well, this isn't working! חרף. רן, אתה טועה, זה כזה... This isn't working! זה בונוס אקשן. אופס. אבל הוא עדיין נשק עשום. הוא עדיין נשק עשום. היא צריכה לגלגל את ההתקפה שלה. אוקיי, אז אני עכשיו מוציאה את הפליים טנג לונג סורד שלי. אני עושה את הדבר הכי חזק. תמיד לך עם 100% ומשם תתקדמי. אוקיי, זה קרה כמה פעמים? סליחה? הוספתי מוזיקה חדשה? כן, פתאום גלבים. משהו פה דפוק. משהו מוזר, כן. מה? משהו פה לא פועל כראוי. משהו פועל מעט ביזר. אוקיי, אנחנו נטפל בזה אחר כך עוד מעט. גלגלת את פעם אחת, תגלגלי שוב. התקפה. ונשתמש... כמו שעשיתי עכשיו לגלגל שוב? כן, ונשתמש בנזק הבסיסי.
והוא גם להוסיף את הרייג'. לא, זה לא פוגע. טוב, אנחנו נטפל בבעיות טכניות עוד רגע. אברוס. טוב, אברוס עושה כזה תנועה עם היד וחרב שחורה מופיעה ואז הוא כזה די! די! סטופיד ספיידר! הפסיק! אוקיי, אתה מעביר את הלאו שלך דרכו, אין שום התנגדות ואתה לא רואה שום אפקט. לא, היא immune לפסייקי. immune לפסייקי, יפה. טוב, זה היה useless. That was my turn. כן, that's my turn. טוב, זהו. אוקיי, הוא עדיין held, נכון? אז אני צריך לגלגל לו save. יש לכם מזל. אבל לא חייב. גם אמריל צריכה לגלגל את ה-wisdom save של השוב. נכון, צריכה לגלגל את ה-wisdom save של השוב. מה היה ה-DC שלו בכלל? 17, אוקיי. היי, אבריל, no longer slowed! יופי. יש לו פלוס 2, איך הוא מצליח כל הזמן? והוא חופשי. שחר עם מינוס 4 הוא מצליח מולי. כן, אז זה התורו. קרה עליו. כן. אוקיי, אני הולך למקום שהוא לא יידחף ולא יזוז למקום כמו כאן ואני פשוט יורה עליו שני אלדריץ' בלאסט. שוגו בופ בופ. אחד ועוד אחד. לא חודר. כן, חודר. שיר. כן, הם יסיימו אותו. שנייה, אני אוריד את הסימונים. עבדתי? אוף, דמת. שכחתי שאני יכול לעשות קנטריפ כאחד הזה שלי. כן, תלחת על מפחות, הייתי פשוט. יכולתי את השוקינג ראס. כשהוא עוד היה תפוס גם. אוקיי, הקריטי פוגע. 22 נזק. Still standing. מי נראית? דני. שיר, תרחקי ממנו. סבבה, ושיר אפה יחד עם אברוס כשאתם מתרחקים ממנו, אז שניכם מקבלים פוק פוק עם רגל. הוא פורס מובמנט. מה? I forced his movement. זה נכון. Fine, you get the poke poke. ואז שיר מקבל את הפוק פוק ואז היא יכולה לעשות סנטנל, בסדר, סנטנל לא עוזר. פוק, הפוק. צריך שתיים פוגע. God damn you. אוקיי, בית לא חודר את האבן, טוב מידנייט. לא חודר את השריון. אף אחד לא פגע, לא. לא רגע, זה 19 פגע, הראשון פגע. נכון. 19 נזק. נכון. 19 פוגע, 4 נזק. 4 נזק. אוקיי. אבריל, you have a full turn ahead of you. הלוויה. פול רייג'. כן, תפעילי את האש שלך! פול רקלס, פול פייר! רקלס! הכל? הכל! תחבי רק את האוטו קריטיקל. כן. אוקיי. אם את רוצה במקום לבחור אדוונטג', אם את לוחצת על שיפט בזמן שאת לוחצת על הגלגול ב-D&D ביונד, הוא עושה אדוונטג' אוטומטי.
show us the power of Malvalian. Of the what? Malvalian. Malvalian? מבטא, כי אומרים את זה מבטא זה נשמע הרבה יותר אפי. טוב, אני עדיין לא יודעת איך לעשות רייג' אז... אנחנו נטפל בזה עוד מעט, אני חושב שזה פלוס 3 נזק, בסדר. אני גם לא רואה, אני סתם פתחתי עצמי כאן דמות של ברברי לנסות לראות איפה אני רואה את זה. אני, בגלל שאני... למעט לכל אחד מכם צריך מסוגל לראות את הדף דמות שלה. אתם יכולים לפתוח אותו, ואם שם תחצו על הביון 20, תראו שלמטה יש את האפשרות להוסיף קריטיקלס ורייג' ודברים כאלה. Anyway, בהתקפה שלך. טוב, אז אני תוקפת עם החרב אש שלי. Which is now on fire. יש לך שתיים, לא? אני יכולה... כן. אז אני מגלגלת פעמיים? או ש... כן, את צריכה לגלגל פעמיים. Features and traits. Extra attack, you can attack twice. זהו. האקסטרה attack של הברברי הוא רק שניים, כי barbarians are used to fishing for criticals. את יכולה לגלגל את התקפה הזאת שוב אם את רוצה ואני אחשיב את הנזק הראשון שהוא two-handed 23 ואתה גלגלי את התקפה, אולי לך קריבי לא ולכן אנחנו נגיד how do you want to do this? אז פגעתי בהתקפה אחת? כן. יאללה, אני אפה עם המטטה המעופף שלי מעל העכביש ונופלת עליו מלמטה כזה, מלמעלה תוקעת בו את החרב. רק אני מתאר את עצמי, זה אבריל, רגע, עולה עם הרגליים על המטטה, עושה מין סרפבורדינג אפ, ואז לקפוץ עליה, לקפוץ על העכביש, קרח, על הראש שלו, ואת רואה את הסדק לכל האורך שלו, מתפשט לכל מקום, ואז פשוט נופלים... אבנים שהיו בעבר פסל של הכביש ואת נוחלת ככה בפנים עם החדר ובתוכה יש פה ענן אבק אדיר ובתוכה אתם רואים רק דבר אחד מין כזה עמוד של אש זוהרת של החרב שלה אוקיי מין דייט כאילו לא למדה מכל זה באה ופויקינג כן זה די מת But good showing of power, you are very good. כאן כדי לעשות show off, כן. אוקיי, אנחנו... פעם הבאה, זה נראה לי יותר יעיל. And on that bombshell, אנחנו נסיים להיום. תודה רבה ש...